טוב, אז אני עדיין תומך בתוכנית שציירתי, היא עדיין בזה, בצד. קודם, מה קרה איתנו בפעמים הקודמות? זה הכל נמצא בלוח השנה. נכון. כן, אבל אנחנו רוצים איזשהו תקציר קצר בתחילת המשחק. זה לא ששיחקנו 8 שעות. טוב, תכננו תוכניות, התוכנית של מידנייט בעיקר הייתה להפיל דינוזאורים על המבנה. הצלחנו להשיג את התוכניות של המבנה של המקום אחרי קצת בעיות וזה שהצלחנו למצוא מישהו שקנה מהם רכוש ולשכנע אותו שאנחנו רוצים לקנות את זה ממנו ביותר. רגנר קיבל מסר ישיר מהאל הגדול מורדין שראה לו את המיקום של הכתר שנמצא בתוך הכספת באחוזה. עוד דברים חשובים שהיו? כן, מידנייט גילתה שהאדמה של האחוזה כולה מוגנת. נכון, מקולל. האזור, מה שנקרא, מקולל. ערן, המבנה יוטיוב שלך, אברוס הוא אילם, אילם הוא... לא, לא, זה כי התמונה של... זה בגלל שאלון לא הדליק מצלמה, אז זה עובר לי הפוך. ברגע שאלון ידליק, הכל יחזור למקום. אוקיי. למעלה משהו שאני מאוד אוהב בדיסקורד ואין לי מושג למה זה בעיה עם זום שאנשים מתעדכים, מתחברים חדש צריך לסדר הכל מחדש. מה שקרה זה גם שהתחלנו את השיעורים עם המורה להליכות. נכון, יהיו לנו מורים עושים להליכות ובגדול עצרנו ב-24. כן. כשהתחלנו שאברוס הלך והשיג את התוכניות ואף אחד אחר לא עשה מאז שום דבר. נכון. זהו, אז בזמן שאברוס עושה את זה, מה השאר עושים ב-24? אני פשוט שאלה אם יש כסף קבוצתי או משהו כזה שאפשר בינתיים אולי לעשות סידורים בעיר כדי לא לבזבז אחר כך את הזמן, כי אני צריך לקנות כמויות של אינסנס. כאילו... אין לך כסף משל עצמך? מה אתה צריך ולמה? יש לי 85 גולד, זה לא מספיק לשיט. רגנר, מה אתה צריך ולמה? בבוקר יושבים בשולחן, מה קרה? לא קרה שום דבר, העניין הוא שאני רוצה שכשנחזור סוף סוף בחדר למבוך אחרי שנחזיר את הכתר שאני אוכל להטיל כמה נחשים. קודם כל, אולי בהרפתקה הקטנה הזאת שלנו אנחנו נצטרך לקרוא לאיזשהו ישות אלוהית כלשהי שתעזור לנו, אבל כן, רק ליתר ביטחון רצוי לעזר בזה בחומרים מראש. ומלבד זאת, אני רוצה שכשנגיע בחזרה לעיר שלנו, רגנר אומר ומסתכל על אבריל, אני ארצה להטיל שם איזשהו לחש מגן שיעזור למקום וירחיק משם ישויות לא רצויות. אז אמרת שאתה רוצה לשים לחש? רגע, אתה רוצה להטיל לחש מגן על כל הקומה? רגע, אני אגיד לך בדיוק, אני לא מאמין שזה יחסה את כל הקומה. פורבידנס יחסה. מעניין, זה לא... אתה לא מגדיר לו את הגודל? אתה בוחר בתוך מ-0 לבום. אין איזה הגבלה? יש הגבלה. ההגבלה היא פסיכית. 40 אלף סקוואר פיט, טטטה, בוא נקרא רגע. כן, זה אזור מאוד מאוד גדול. ארבעים אלף, 100% מכסה את כל הקומה. רגע, אלון, אנחנו רואים אותך משדר, אנחנו לא שומעים אותך. אני לא רואה אותו משדר. העיגול שלו הופך לירוק. כן, אני רואה שהוא מדבר, אבל לא שומעים כלום. וגם... עוד לא יודעת מה זה מה עדיין.
אל תשכח שאם אתה לא רואה אתך פותר את זה בזמן הקרוב, תמיד יש אפשרות להתחבר מהטלפון ולהניח אותו כזה על השולחן כך שהוא יצלם אותך. זה לא נוח, אבל זו אפשרות. שהוא שם את הבננה לא נכונה בשקרה. את הבננה? את החור של הבננה של המיקרופון בחור הלא נכון. יש שישה מאחורה. בננה, בננה, זה... חיבור בננה. כשאתה לוקח בננה ותוקע אותה בחור הלא נכון. זה סלנג לחיבור ה-AUX הזה. לפני שהיה USB בכל דבר, היו בננות. או וואו, אם אני מטיל forbidden 30 יום ברצף זה last until dispelled ולא רק 20 minutes מגיע דימן dispelled ביום 31 מגיע דימן dispelled. שמע, לעשות איזה dispelled זה לא כזה קל, עדיין אני צריך צ'ק. כן, אבל לחלק גדול מאוד מהשדים והסתנים יש dispel magic בתור spell casting ability. ומה זה מרחיק? רק שדים ו... אפשר לבחור אחד או יותר from the following celestials, elementals, fae, fiends, and undead. זה מגן רק מסוג אחד. מאחד או יותר. מאחד או יותר. אחד או יותר, אוקיי. כן. מה שעושים שאת עושה את הדבר הזה, את א' לא עושה אותו על 40,000 קילומטר, כי אז מישהו מגיע לקצה, דיספל והכל נעלם. ואת מוסיפה לזה כל מיני דברים כמו עצים שאת עושה להם awaken, שנשארים לשמור באזור, או כל מיני תוספות שלאט לאט הופך את המקום למבצרים, אם יש לך קוסמים שיכולים להיכנס לשם. או אולי אנטי מג'יק פילד ממש מחוץ לאזור הזה, ואז אפשר לעשות לו דיספל. לא, אנטי מג'יק פילד הוא בעייתי, אבל נגיד... הלו? היי, כבר תעשה הלו בחדר הראשי שם, ו... זהו, זה מספיק בגדול. זהו, אני בהתחלה חשבתי על הלו, שזה גם דורש 1000 ג'י-פי של הרב, אוילס אנד אינסס. אינסס. לא אמרתי אינסס. אתה צריך לומר אינסנט. טוב, די עם זה. אני שונא את המילה הזאת, למה המילה הזאת היא כל כך קרובה לזה? זה מדהים. כן, קטורת, אוקיי, מהיום אני אומר קטורת. אוקיי. פועל קטורת. יאללה. אז כן, אז אני בכלל חשבתי אמת על הלו, שזה גם קסם מאוד מאוד נחמד לשים באזור שלנו. אז אם יש לנו זמן פנוי ואין לנו מה לעשות, אז... אפשר כבר להתחיל לחפש ולקנות את זה. קטורת. 1000 JP של קטורת. וזה רק להלו. אם אנחנו רוצים את הספל היותר חזק, כאילו, יותר נכון לאחר, כי אם שנים עושים דברים קצת שונים, אז יהיה צריך 1000 לכל יום במשך 30 יום, כלומר 30,000. כי אני מניח שאם נטיל את זה פעם אחת, כבר נרצה שזה יהיה באופן קבוע. מה שאלה, למה אתה רוצה להטיל את זה? כאילו, כמו שאמרתי, אפשר כרגע להפסיק עם זה, אבל למה להטיל את זה באופן כללי? זה משהו שעוזר להגן על הבירה מפני כל היצורים האלה, כן? אנחנו לא... זה הנקודה שלב האר נמצא בין דרויד גרוב ודרקון ששומר עליו, ובין האקדמיה של אחד הקוסמים המשוגעים החזקים ביותר שאנחנו יודעים על קיומם. הוא יושב בדיוק באמצע. כן, אבל זה לא אומר שאחד מהם יעצור את השני מלהתקדם אלינו, זה לא שהם השומרים שלנו. כן, אבל הם צריכים לעבור דרכם קודם. בסדר, אבל עוד פעם יש שקבעו דרכם. הנה, שומעים את המון. אוקיי, תודה לך. ושחר, אתה קוקו צריך לוודא שיש לך... אויבים שיודעים שאתה שם וסביר שהם יגיעו לפני שאתה מתחיל לבצר סתם. מה זה סתם? זה הדברים האלה שנמשכים until dispelled הם מעולים, כי אתה מגיע כבר מוכן מראש ואז לא אכפת לך, אתה יודע. כן, אבל פאנס. אבל מה?
אתה לא משקיע, אתה לא מאבטח מקום שאין לך שום צורך מלאבטח אותו. כמו שאמרתי, אפשר לחכות עם זה עד שהמקום השכרה יתחיל להיות משהו רציני ויתחיל להיות עיר, כן? אבל עם החלור, אני חושב שזה לא כזה בעתי לפחות להתחיל איתו. אבל עוד פעם, זה כמו שאמרתי. ושוב אני אומר לך, אתה עושה פעולה שיש לך סיבה לפעולה. כרגע אתה עושה פעולה בשביל לעשות אותה. אם אתה רוצה לשים הלו במקדש שם, כי אתה חושב שזה משהו שהדמות שלך בתור כהן תרצה לעשות, נפלא. אבל אין סיבה הגיונית. מממנים את זה. למה אני מממן את זה? אתה לא מממן את זה. למה אני מממן את זה? אתה לא מממן את זה. למה? זה דיון תיאורטי שלא יקרה אף פעם. לריק לא יאסוף את הכסף בעצמו. למה אני מעומד את זה? אז עכשיו שעברנו שנייה לדון בזה מחוץ לדמות, בוא נחזור לדמויות. אז רגנר, למה אתה צריך קטורית? וכמה בדיוק קטורית אתה צריך לדברים האלה? כמו שאמרתי, אני הייתי רוצה קצת יותר להבטיח את המקדש שלנו, של האומה הגמדית שנמצא בהר תחתית. אבל אין לנו מקדש כזה, by the way. כן, זה אז יש שם את המקדש עם היד והכל, זה סוג של מקדש. אנחנו מאמנים את זה. אבל הוא כבר מובטח, יש קטע שצריך להניח יד כדי לפתוח את זה בכלל. כמו שאמרתי, זה רק אם כולם מסכימים, אם לא, אנחנו נדאג להסכים את הכספים. אני מידנייט חושבת. אתם יודעים שהארט אוף דה מאונטן עצמו החדר הספציפי, אם אתה לא גמד, במיוחד אם אתה לא המלך גמדי, קשה מאוד להיכנס אליו. כן, הוא כבר מובטח. תראה, אני כמידנייט חושבת שלכל דבר צריך להיות סיבה. בגלל זה אני חושבת להפציץ את המבנה בדינה שעושים. מידנייט, ולי יש סיבה מאוד טובה לומר לך לא. אז די. כן, בקיצור, זה רעיון נחמד, אבל לא צריך את זה כרגע. במיוחד כשהמקום שם נטוש ואף אחד לא מגיע. וגדול זה אבריל, היא צריכה לתקצב את זה. זו שאלה המקום. לא, אפילו לא היא. אם הוא רוצה להקים מקדש לאל הגמדים ויצירה, whatever, שדבר קודם עם המקדש פה לראות אם הם רוצים את זה. אם הם רוצים את זה, שממנו חלק מזה. יש פה מסגרת דתית מסודרת עם מקדשים ומסדרים שיש להם תקציבים לשטויות האלה, שיהם יממנו את זה. אתה לא חי בזה. תלך באומה, תלך הביתה, תגיד וואלה, אני רוצה לפתוח עוד מקדש. לך הביתה, תגיד להם אני רוצה לפתוח עוד מקדש. אוקיי, אני הבנתי את הדעה שלכם בנושא, אפשר להמשיך הלאה. אמרתי שאפשר להמשיך הלאה. זה משהו שאתה צריך להבין. אתה לא חי באיזה עולם מומצא שאין לו קשרים או מסדרים או גופים מונופוליים עם דתות מסודרות. אתה חי בעולם שיש לו דתות מסודרות, דפנה להם! סבבה, דשנו בנושא, הבנו, אפשר להמשיך הלאה? Thank you. טוב, אנחנו ב-24. כן. אנחנו עושים ב-24. שיר, תלך לקוסמים שהגיע איתם מהשדופל ותבקש מהם לחפש לשדופל קריסטל, איך שקוראים לאייטם הזה, אני אפתח את השם שלו. ואחרי זה היא תלך להמשיך לעבוד על אותו, על האציל שלה. אני אניח שאתם צריכים לשלם להם על, בוא נגיד אפילו חצי כי הם עובדים בשבילך, אבל על הזמן שלהם שהם עושים דברים אחרים. כן כן, היא פשוט משלמת להם את הזהב שזה סטנדרטי, היא אומרת תקחו תמצאו לי, זה יסגור לכם את התקציב, ביי. זה? מה הרעתי של זה? אנחנו בחיי שאנחנו מעבירים להם כל כך הרבה תקציב. הם גם מחפשים לנו בכל הספרים של... נו, יואל, איך קוראים לקוסם שלך? מגדוף. מגדוף, כן, תודה, כן. לא, מי שאני זוכר. מגדוף. שדופל שרד זה רר. אוקיי. אני יודע מה רגנר יעשה בינתיים, כאילו,
ואני מוריד את הזהב, אני מוריד את הזהב לפי מה שכתוב כבר עכשיו, נכון? זה לא השתנה. כן. סבבה. ערן? והיא הולכת לעבוד על האציל שלה. אוקיי. היא משקיעה במערכת יחסים. כן. כבוד. חשוב. איך הפעם? הפעם? היא אומרת לו שהיא מזמינה את עצמה להיפגש איתו בבית שלו, להכיר טיפה את המשפחה שלו. היא לא משאירה לו ברירה. גלגל אינטימידיישן. יותר טובה בזה. האם שהיא רוצה לגלגל את זה מחדש ולהתחיל להקיף אותו בצללים שלה כדי שיבין שהיא רצינית? לא, זה בסדר. אוקיי. בוא נראה. פעם הקודמת שעשית את זה היה ב-21. ורשמתי... לא, לא רשמתי. לא אמרת לי את התוצאה. אף פעם. אני לא יודע איך זה מתקדם. אני חושב שפעם קודם... עכשיו אמרת לי שהייתי מרוצה מהגלגולים עם הגלגול מחדש. כן, פעם קודם שעשית את זה לא הצלחת, והפעם כן הצלחת, אז הוא מסכים, והוא פוגשים את ההורים שלו לאיזה ברנץ' לא משהו נורא מחייב, ויש לך התקדמות 3. רוצה לומר לי מה המטרה? לא. אוקיי. ערן, רגנר יבלה את שער הזמן שנשאר בלחקור את הרובוטים שאז אספנו. אתה זוכר שהיה איזשהו רובוט של כמו דבורה כזאת? אם אני זוכר נכון? מקומה 13, כל היצורים התחתיים. כן, אז אספנו שם את הרובוט, אז הוא ינסה להתחיל. היה אחד שלם ואחד שבור טיפה. כן. אז הוא ינסה להתחיל לחקור את זה, לראות, אתה יודע, אם אפשר לפרק את זה בצורה עדינה בלי להרוס את זה, לראות איך החלקים הפנים בנויים, יתחיל לנסות להבין את המבנה של זה. יש לך סמית' טולס? אם יש לי סמית' טולס, יש לי פרופישנסי, בוא אני אבדר רק שיש לי את זה בתור... אם אין לו סמית' טולס, יכול להשתמש בצ'אנל דיוויניטי כדי ליצור סמית' טולס. זה די משעשע. כן. אוקיי, באמת אני לא רואה שיש לי סמית' טולס, אבל אני מניח שאני פשוט אקנה אותם, כי אני לא רוצה כל הזמן ליצור אותם בצ'אנל דיוויניטי. כמה סמית' טולס עולים? ליצור אותם זה אותו דבר, זה מחזיק לתמיד גם. זה מחזיק לתמיד? כן, כמו העגלה שיצרת. נכון. אז כן, אני פשוט אצור אותם שזה עולה בדיוק אותו הדבר, כן. כמה זה עולה בכל מקרה? כמה זה עולה? סמית' טולס 20. שור, אני יורדתי 20. אז אתה פשוט יוצר את זה. אוקיי. אני משתלט שאתה משתלט על נראה לי סלון או איזשהו אזור יחסית גדול. לא, אני תרביץ לך עם הקל אם אתה שם את השיריות שלך בסלון. לך למרתף. שור. יש לי שאל מה זה הרעש מהמרתף? יש שם גמדים. זה לא כזה רעש, זה בסך הכל לחקור את הדבר הזה לפרק וזה, זה לא אמור להיות. הגמדים במרתף, וואו. כן, הגמדים במרתף. כשאתה יורד למטה, אתה בדיוק רואה... שימפנזה מניחה מטטה בצד, מרימה חבית שחר וכזה סליחה? נסתובבת סביבך כדי עוד למעלה. איך קוראים לשימפנזה, יואו? אתם זוכרים? נשלח לעידן, אבל עידן בחול כרגע, אז... נכון. נשלח לו הודעה, הוא שאל אותי שאלה לפני לא מעט זמן, אני אשאל אותו. תשאל אותו, תשאל אותו, אני צריך להבין איך קוראים לשימפנזה, זאת אנחנו מנהלים פה דיונים שלנו מהם, אפילו. גלגלי סמית' טולס עם אינטליג'נס, אני חושב. פלוס גיידנס. You can do that. Yes, amazing.
אם היית ממש ממש רוצה להשקיע, היית יכול לתת לי 100 גולד. לא, זה לא יכול לבוא לגיידנס, כי זה פעולה שזה מה שאתה משקיע בו הרבה זמן. אז אם אתה רוצה ממש להשקיע, אתה יכול לבקש מאברוס. גם אינהנס אביליטי לא יעבוד. לא אינהנס אביליטי, דיוויין פייבור. דיוויין פייבור? לא דיוויין פייבור, סליחה. זה שמביא לק. פורצ'ן פייבור, פורצ'ן פייבור. כמה זמן זה מחזיק? זה פשוט לק פוינט. פלט. For one hour. זה גם לא עובד אז? לא. אבל... טוב, אם היית שואל את ערן, מה אם מישהו מטה על ה-Enance Ability רצוף כל שעה במשך 8 שעות? אם אתה רוצה לבזבז איזה 8 ספלסלוט, אוקיי. וואה. אתה רוצה 8 ספלסלוט לעשות את זה? יש לך את השלח השחר? כל שעה להטיל על עצמך מחדש? 8 ספלסלוט? יש לך 10. מ-2 ומעלה. זה מרמה 2 ומעלה. אין סיכוי שאין לך. 6. האמת שיש, כן? כאילו, אם זה מרמה 2, ואני אכין את הקסם מרוב. 3 של 2, 3 של 3, 2 של 4. יש לך אם אתה רוצה לעשות את זה. Sure, I will do it. מי שווה לשאול את השם? אל תשכחו. אז בוא נראה, זה משתמש ב-3 של 2, 3 של 3, ו-2 של 4. אוקיי, let's do it. Meet tools by intelligence עם advantage. למה? רגע אחד. הבנתי. אוקיי. זה פשוט פלוס 4, אז אני סתם מגלגל כרגע היסטורי. פעמיים. כן, 22. אוקיי. יואל, תזכיר לי שאני רוצה לשאול אותך משהו בסוף המפגש היום. אוקיי, אתה מתחיל לפרק אותם, אתה פורס איזשהו יריעה נחמדה כדי שדברים לא ילכו לאיבוד בין משבצות ו... אתה מתחיל לפרק אותם בזהירות החלקים, ואתה מצליח עד סוף היום לארגן את החלקים בצורה שמסודרת, ולהתחיל לשים לב מה כל אחד עושה. מה המטרה שלך בזה? אני רוצה לדעת איך להכין כאלה, איך להכין... בסופו של דבר אני רוצה לדעת איך אני מכין מכונות כאלה, ויכול לתת להם פקודות. זה מה שחשבתי. סימנתי לך התקדמות אחת. מעולה. אוקיי. מידנייט הכל מוקדם יותר מהרגיל. לא 5 בבוקר אלא 4. לא, מידנייט קמה ב-9. ותתחיל לרוץ, תתחיל לרוץ בבית. לא. מידנייט קמה מוקדם בסביבות 5:30. יוצאת מהארון שהיא תפסה בתור... ותתחיל לנסות לעשות תסרוקות שאולי יהיו יפות על אבריל, תוך כדי שאבריל ישנה. מאוד לוחן רגע, צמא יכול לעבוד, לא... סלייט אופנד? מה הפסיב של אבריל? לא משהו אני מניחה, 12. כן, זה יהיה סלייט אופנד. אין זה באדוונטג' כי ישנה? זהו, אני תוהה, לא, אני תוהה עם זה בחיסרון, כי היא מתעסקת לה בשיער. היא יושבת על הכרית ומתעסקת על השיער, זה... מקיפה אחת קטנה וכאילו... זה מאוד פשוט, זה מאוד פשוט, שואלים, אלה, כמה חזק ישנה אבריל בדרך כלל? ואז נותנים לה לחפור לעצמה את הקבר. ישנה כמו אבן. אוקיי, אז אני אקבל גלגול רגיל. כן. עשר! אני חושב שבדיעבד אבריל תזכור משהו, כנראה איזשהו חלום על זה ש... על המון המון הרפיות שניסו לתפוס לה בשיער ולמשוך אותה מכל כיוון, ומבחוץ זה נראה שמידנייט מתעסקת עם השיער שלה, ואז אולי אבריל עושה באיזשהו שלב וחוזר לישון. אני חושב שזה מגיע לנקודה שבה את לא בטוחה שבטוח להמשיך יותר מדי, אחרי שלא צריך לבדוק הרבה. היא קמה, הולכת וחוזרת, היא מסתכלת על אבריל,
מה הסיכוי שאני יכול לקשור את אבריל? Oh no. על זה אני גלגל, אני הולך לגלגל בחיסרון, כי היא מעומדת לדברים כאלו. זה סימן אחר במערכת שלה. על דיפט, מה אני אמור ללחוץ שאני רוצה? שיהיה חיסרון? קונטרול בשביל חיסרון. קונטרול. רק צריך לזכור, אבריל היא מאוד חזקה, לקרוא חבל לא אמור להיות לה בעיה. אוקיי, על זה אני רוצה שאבריל תגלגל פרספשן וחיסרון. רואה אבריל, למה נעלתי את הדלת שדואג שרק אני יכול לפתוח את הדלת ואת החלון ואת המערכת עברור. איתם לא סומכת על האלרט. איך מידנייט קושרת את אבריל? היא תופסת את החבל שלה ופשוט קושרת אותו מתחת למיטה, מעל המיטה, בלובים. אוקיי, אז זה מספיק בשביל שברגע שאת מחזקת את זה וסוגרת את זה, אבריל עדיין לא התעוררה. אוקיי, ואז היא מרימה דלי מים, שלוקחת סמרטוט, והמים חמים, היא נחמדה, ופתחות מתחילה לשטוף לה את השיער, כי ויתרה, כי השיער הם קשרים, פשוט עוטפת לה את השיער. אני משער שעכשיו היא כבר... כן, זה כבר... אף אחד לא יכול לקום ממים על הפרצוף. אחרי כל ההתעלות הזאת, אני חושב שהיא כבר תקום. אלון, אתה תופתע. אוקיי. או, זה מתעוררת עם מים על הפרצוף. עצבנית. וחתולה מעליה. וחתולה מתעסקת לה בשיער. היא באה כזה להזיז את היד כדי להעיף אותה, כל עוד שהיא קשורה. זהו, שקשירה כזאת, תחזיק אותך צמודה למיטה. אבל לא יותר מדי תפריע לך להזיז איברים. אני יכולה להזיז את היד. הטווח מוגבל וכנראה שאת מצטרכי להתאמץ כדי להוציא אותה, אבל זה לא קשור כמו מנקלס. הרעיון של הדבר הזה זה למנוע ממך להעיף לה סתירה, אלא שתצטרכי להוציא את היד שיהיה לה את הזמן לרוץ. לא יותר מזה. אוקיי, אני חושב שמידי את רואה את איברים מתעוררת ומתחילה להוציא את ה... לנסות לדעות מה קורה ולהשתחרר. קופצת באוויר, נוחתת בצורת חתול, ואת רואה את הזנב למעלה שהיא בורחת מהדלת? בצורת חתול. היא צועקת אחריה, זה הסוף שלך אם אני אתפוס אותך. לוקח לך שניות לפרק את החבלים האלה אם את רוצה. אני יכולה לרוץ אחריה. כזה חסרת לה לרוץ אחרי חתול, אבל... רול פור אינישיטיב. יש לי שני ראונדים מספיק להיעלם בתוך הבית. מידנייט תגלגל סטלס ואבריל תגלגל פרספשן. אי אפשר לעשות מדיטציה בבית הזה. אני לא התחלתי את זה. קורה שם משהו? טוב. קלונק. קלונק. בזמן הזה לא נשמע דבר מחדרה של שיר. את מבלה כמה דקות בלבדוק כל גומחה שאת יכולה לחשוב עליה ואת לא מוצאת אותה. אני עוד אמצא אותה. היית שלב על זה. יש לי דברים לעשות היום, אז אני הולכת להתארגן. מתישהו חוזרים למבוך. אז אני הולכת להתארגן ליום. By the way, השיער שלה חטוב, והיא שמה איזה משהו שומני עליו, אז הוא גם חלק. אז אני צריכה גם ללכת לעשות מקלחת ולחפוף. אחרי זה אני רוצה ללכת לשיעור החמישי של הנימוסים וההליכות. ואני אשאל את המורה אם היא יכולה לעזור לי למצוא משהו נורמלי ללבוש, כי אני לא כל כך מבינה באירועים רשמיים. מה התקציב שלך? אל תדאגי לתקציב. רגע, כמה שיעורים של נימוסים והליכות יש? אתה יכול עד פלוס 5. זה עד פלוס 5 נראה לי, לא? משהו כזה. בינתיים לי יש הצלחה אחת, אני לא זוכר את שכולכם. למידנייט 3, לאבריל כמה הצלחות יש? 4? לא שמעו אותך כמה אמרת. 4. אוקיי. כדי שנדע כמה זהב להוציא, רק אבריל הולכת היום? שהיא תגיע למקום שהיא צריכה למורה, סנאי סוכר יצא מהתיק שלה ויהפוך למידנייט. אז שניים הולכים, סבבה. הורדת את הזהב. אוקיי, איך זה מתחיל? היי, ואני מצליחה לתפוס את מידנייט, או שהיא בורחת לי.
מי מחזיקה מקל קטן עושה לך כזה? לא יפה, זה לא מנומס לתפוס אנשים. אני מותח את הקו בין האם מין מספיק מנומסת לא לחנוק את מינט, או שהיא תעבור ישר לרייג' ומינט תדמד לעוף מהחלון. איפה זה עובר? אני לא כרגע נמצאת באירוע רשמי, האם אני יכולה לחנוק את החתולה הזאת? אני שואלת את המורה? כן. המורה פשוט ככה, אני אחכה פה בצד, מסתובבת, מפנה לכם את הגב ומתעסקת עם החפצים שלה. אני אקבל את זה בתור כן. מי נמצא את שני צדים אחורה? ביי? רוצה לברוע. אילם, תחזיר את הכסף. מידנייט לא נכנסה לשיעור. אני לא משלם על משהו שמידנייט לא עשה. מה עושה? אני אשאר בשיעור. אם מידנייט תחליט לחזור, חבל. She will pay. כן, היא תשלם, אז היא תיקח את השיעור. מידנייט יושבת מהחלון בחוץ ומסתכלת עליך. אוקיי, אז אבריל, מה אמרתי לגלגל על זה? קריזמה. סטרייט קריזמה? קריזמה ואבריל ביתרון. קריזמה נקי. אילם, אילם, תחזיר את הכסף של מידנייט. היא לא נכנסה לשיעור. אני מחזיר. תודה. תרשמי לעצמך עוד הצלחה, ובסוף השיעור היא באמת אומרת לך ש... אני כל כך שמחה שהיה לנו זמן לעבוד לבד, בלי כל החברים המוזרים שלך. אני חושבת ש... זה... אין יותר מה שאני יכול לעשות לך בשבועיים. אם תרצי יותר מאוחר לדברים דווח רחוק, אבל בשביל לשרוד ערב, לימדתי לך מה שיכולתי. אוקיי, תודה. ותוכלי אז לעזור לי ללכת לחפש משהו נורמלי ללבוש. אופנות האחרונות בעיר? לגמדים? אופנת קוטור. אני רוצה לומר שנשאר לנו עכשיו בכסף 66678. את שואלת אותה את זה אחר הצהריים כשהשיעורים נגמרו, והיא אומרת, אם את רוצה אני יכולה לעשות את זה מחר, בואו נבוא לבוא. אני אגיע. מה? אני אגיע. אז כן נבוא לבוא? או לנסות למצוא לך משהו מעניין ללבוש? אני לא אצטרך להגיע למדוד את זה? היא ככה מסתכלת עלייך מלמעלה למטה. אני חושב שאני אסתדר. אוקיי, אז אני אחזור מחרתיים ותראי לי מה מצאת? כן. בסדר. זהו, אני חוזרת. אוקיי. יש מישהו רוצה לעשות היום? הרוס עומד. מידנייט תחפש תופרת. היא טרילה את האצולה במשך שבועיים כבר עוד מעט, והיא אומרת, היא צריכה להתכונן למסיבה בעצמה. ב-24 אברוס עשה את כל הקטע של להשיג את התוכניות. נהדר, בסדר. אז רגע, והשגתי טק, נכון? גם. כן, יש לך עותק. זאת אומרת, אתה... הלכתם, העתקתם, החזרתם את המקורי. נהדר, אני רוצה עוד עותק ואני רוצה... כאילו, אני יכול גם להשקיע זמן, או אני כנראה עדיף שאני אשלם למישהו שיעתיק לי. אם סקרול עושה משהו אחר, הוא כנראה יכול לעשות את זה בכמה שעות. אז אני אקח את סקרול, ואני אבקש ממנו להעתיק, ו... אז סקרול אני מניח לוקח את הסכום הרגיל של סקילד לייבור, שזה עוד שתי זהב להוריד? כן. אוקיי. סקרול, באמת, אחרי כל מה שעברנו, אתה לא עושה לי איזה הנחה. גולד וחמש סילבר. סקרול, מי הוא עושה הנחה? כן, הוא צריך לחיות. הוא הוציא לנו קבלות על הילינג במבוך. אתה שומע קול של נום, חשבונית תגיע בדואר. סבבה, אין בעיה. הוא כאילו יוצא וישים חשבונית להיכנס ויגיד, קיבלת משהו. קיבלת דואר. אוי, תודה. זה מסקרול! בטח החשבונית שקי שהייתי צריך לשלם. סקרול, אתה יכול לעשות לי טובה רק לקפוץ לי לדואר כדי לשלם לסקרול?
שירות כזה יעלה לך בתוספת על... נשלח לי את החשבונית. איך השייפשיפטינג של מידנייט עובד ביחס לבגדים שלה? היא בולעת אותם. אז... השיפטינג שלה מוגדר כמו דרואיד, היא פשוט סופגת את כל הציוד. אז היא הולכת לחפש, היא כנראה מצאת לחפש משהו מחויית ייחודי. כן. אוקיי, מה אתם עושים ב-25? אחרי שהעתקנו את זה, אני רוצה לקחת את העותק השני, שלישי, ולהעביר את זה ל... רגע, מה שמה? בלק וייפר. שברח לשמה. זה בפתקים שלי, רגע אני אגיד לך. כאילו אני לא מוצא את זה. אספל רוזנר. אספל רוזנר, כן. אספל רוזנר. כשאתה מביא לה איזה, היא ככה, אתה מביא לה את הנייר המגולגלי, ככה פותחת את זה. אני מכירה את המקום הזה. זה מאוד נחמד איתך, אבל הייתי שם כבר כמה פעמים, אני מכירה אותו כמו תקף היד שלי. נגמר, אז אפשר? חזירה לי? אוקיי, את המפה חזרה. כן. We will use it. סבבה, רצינו להיות אם את צריכה או משהו, אז נהיה נחמדים. זה הכל, תודה רבה. כמו שאמרנו, במרתף, נקבע זמן. ביי ביי. אוקיי, מינאית עושה כל מיני שליחויות, כמו לצוד ספרית. היא מזמינה אותה לאחוזה שלהם, היא גם הולכת למקום שאפשר להזכיר סוסים וקובעת שיבואו עם סוסים לכרכרה שהכינו. תעשה פשוט כאילו קניתם סוסים, אין שום בעיה. אין לנו מקום לשים את הסוסים, זה הבעיה, אז אנחנו מזכירים אותם. חבל שאין לקוסם פאנטום סטיד. אני יכול לנסות לקנות את הבית ליד האחוזה? זה ייקח זמן. אלון, יש לך פאנטום סטיד? האם אני יכול לעשות קונג'ורייט אנימלס הורס? קונג'ור אנימלס ייתן לך עד חיה אחת, אתה עושה שתיים, אז זה עד שניים בדרגה אחד ומטה. And horse, let's say one riding horse, זה CR רבע, אז בטח. אוקיי, אז אני דואג לטייס, כאילו לנהג, לא לנהג וציוד. עגלון. עגלון והציוד של הזה. אני תופס את כל הציוד ואז פשוט הופך לינשוף ואף משם. ינשוף נש... מקיש לך בדלת אברוס. כן. הוא מנסה להיכנס. לא. ינשוף נוחת, הולך עד המרתף, ואז הופך למידנייט עם כל הציוד וכזה, לגמת כזה. עכשיו זה אחריות שלך, ביי! והולכת. מה אם אני חייר לרגנר? תדע את הציוד שאתה מחבר בין הסוסים לעגלה. כל הריתמות. עוקפים וריתמות. כן. אז מה שהיא עשתה, היא קנתה, החזיקה אותם והפכה לינשוף כי זה נבלע בפנים, ואז הגיעה לגמד ופשוט הפכה לעצמה עם כל הציוד. כן. בגלל זה את יכולה גם לזמן שני וור הורס אם רוצים מאומנים יותר. כי הם פסיע חצי. האמת ש... זה לא משנה כי עם קונג'ר אנימל הם עושים מה שהיא רוצה. כן. זה לא משנה, גם זה אותו עוצמת לחש. כאילו רבע וחצי זה לא משנה ביניהם. זה יהיה יותר מרשים, אבל... אנחנו רוצים לקרוא קופה, לא? כן, אז מרשים.
אז תנו לי לבדוק מה יש לי ברבע שיכול להיות, רבע או חצי שיכול לדפוק אותך. לא מוגזם מדי. רגנר ילך... קצת יותר מדי, סליחה. הכל בסדר. רגנר ילך לאבריל ויגיד, אני מצטער שפספסתי אתמול את השיעור, אני עבדתי קצת על מה שמצאנו למטה, יש היום עוד שיעור, הבנתי שצריך לפחות שלושה שיעורים. אני לא זוכרת מה הרן נגדיר לנו לגבי מינימום שיעורים? כן, לא, היום אין בגלל הבגדים. הבגדים שלך אין שיעור. אני יודעת. זה מה שהוא שואל אותך. אני סיימתי את השיעורים ושחררתי אותה לחפש לי בגדים להיום, אז... או, הבנתי. אתה גם צריך בגדים, יש לך? בגדים, בגדים. You can make them. אם הם עושים קצת... ברזל, אז כאילו זה יהיה... אתה יכול לבוא כזה ב... כזה פול רגליה של גמד שמר או משהו כזה. תבוא בחליפה בעיתורי זהב. בדיוק. חליפת פייטים. כן. יש אפילו אייטם שנקרא פרייד ארמור, אם אתה רוצה לקבל השראה. פרייד ארמור. מינה מגיעה עם רשימה לאבריל, אבל מרחוק כאילו, אם נגש אליו כאלה. זה החיות שיכולות לסחוב עגלה, מה היית רוצה? מה יש ברשימה? דברים מעניינים לציון. ג'יינט גוט, אני יודעת שגמדים יש להם משהו עם עזים, כנראה זה הזקן. שום קשר לחיים על ערים, שום קשר לערים. תתקרבי קצת, את רחוקה, אני לא רואה מה כתוב. תתקרבי, את רחוקה, אני לא רואה מה כתוב. מה תפחדת? היא נושבת עמוק ומתקרבת, אלך? רק רוצה לדבר, זה הכל. לא תפחדים, רדי למטה. ויש לך הצייר אחד. כי אתה צריך שניים. יש ג'יינט גוט אלק? ליון. ליון לא. אפשר שני אלקים או שזה יותר מדי? כן, אפשר שני אלקים. אני יכול באמת לברר. בוא נעשה באמת אחד, בוא נראה מה יש לנו באחד. מה עם דייר וולף? או ג'יינט האינה, ג'יינט ספיידר. את רוצה שני הכבשים גדולים שיגרו את העגלה? בוא נחזור לאלק. טיגריסים. הם עלולים לאכול את האנשים האחרים שם. לא, הם לא. בראון בר, שני דובים. הם לא הולכים על שתיים? לא, הם הולכים על ארבע. או, נחמד. אז דובים? זה נחמד, כן. זה יכול לעבוד. מסתכלת על הריתמות שהיא קנתה. כן, גרייסון, צריכים לשנות הריתמות. מה אמרת? גרייסון צריכים לשנות הריתמות, כי ריתמות לסוס זה ריתמות לדור, זה לא אותה ריתמות. כן, אבל אמרת גרייסון, אני רגנר. שנות... מה... אני אעבוד על זה, אין בעיה, אני יכול לתקן את זה בקלות. אוקיי, אז טו ברן ברס יגיעו ב... זה? שור. אם מסתכלת עליך, ספרי צריכה להגיע בצהריים. אוקיי, נראה לי שאני אשתיק לספר. זה דרך אגב משהו שכדאי להזמין ליום האירוע. כן, היא רוצה לדון על מה, כמו שהם עושים בחתונות. מביאים את הבן אדם, מחליטים מה לסבן, ואז מגיעים בחתונה, ואז מס... אתם רואים את שוש בדיוק עלתה בכעס למעלה כשהיא הבינה שלא יהיה היום את השיעור, יורדת למטה במדרגות חזרה? אוקיי. שיר, גם את ספרית. כן, זה למה ירדתי, שמעתי אותך. והיא מצביעה כזה על הלב שנמצא על התקרה. הנה, מלדי פה. היא
ספרית. זה עשיתי תופרת. תופרת. אה, יש לי כמה חייטים. מה אין לך בתוך המגדל פלישה שלך? אה לא, הם לא שם, קיבלתי המלצות. שור, אוקיי. כן, חיפשתי בעצמי הרבה זמן. קטעת מחיר לפי מטר בד, כאילו כי אני קטן. זה לרוב לפי עבודה. זה רק וריאנט רול לציוד ליצורים קטנים יותר. אוקיי, אז מינה מרגישה שהיא מבסוטית מהסידורים שעשתה ו... רגע, לא דאגתם כבר לבגדים עד עכשיו? מה אני עובדת על זה? אני אסתדר. בכל מקרה, אם לא אכפת לכם, אני אפרוש לחדר העבודה, יש לי עדיין לעבוד על הרובוט הזה, ומסתבר גם להכין ריתמות חדשות ואולי איזשהו בגד. אני עושה קנג'ורייט בר בתוך המרתף ואומר תדה, בר, עכשיו אתה יכול לעבוד עליו. המרתף פה הוא יחסית קטן, יש בו בערך חדר וחצי, אז האם אתה עושה את זה כשאתה נזהר לא על האזור העבודה של רגנר או לא אכפת לך? אני רוצה להגיד במינה, אבל הוא כמו שרת של ננה. אבל למידת יש תחוש הישרדות, יואל, אל תשכח. כן, היא יודעת, אני מניח שהיא יודעת עם מי יכולה לעבוד ומי לא, אני מאוד מקווה בשבילה. רגע, אני בכלל צריך לבדוק משהו אחר כרגע, שנייה. היא מזמנת דוב על כמה ארגזים גדולים. אוקיי. אוקיי, הוא לשעה אחת. בסדר, יש לך דוב? תכיר, דוב? דוב מסתכל הרגע. הוא הולך לבדוק עליך דברים? תן לו, הוא לא אויב, לא לנשוח אותו, לא ללקק אותו, הוא לא טעים. רגנר, אל תפצע אותו כי אז הוא יגיב. יותר מדי. אוקיי, אחרי שהוא נעלם, כן? כן. יופי, אז רגנר ידחוף את הדברים שלו הצידה, בצורה מסודרת, אבל עדיין הצידה מהדוב הזה, ובגלל שהדוב הזה תקף לשעה, אז הוא כבר יתחיל את ה-Divine Intervention שלו של יצירת... של ה-Channel Divinity. כן, שזה גם נמשך שעה. תצעק. אני מסתדר, ימשיכו בדרככם, אני אומר, וממשיך למלמל. מידנייט, אני צריך, אני... דרך אגב, מה לגבי התוכנית שלנו? סורי. ערן, סורי, שחר, נכנסתי לך באמצע. לא, זה הכל. פשוט הוא מכין את הקריית הצ'אנל. אז אני מניח שמדובר בגדול בסכום של שתי ריתמות אקזוטיק, ולהוריד מהסכום הזה את המחיר של ריתמות רגילות, ואז ככה נדע כמה זהב להוריד. אבל רגנר פשוט עושה את זה, לא? כן, אבל זה עדיין לוקח, זה עדיין עולה את הסכום שזה היה מוכיות שווה. כן, הוא צריך משאבים, זה נחשב, כאילו, הוא ישתמש בזה כחלק מהחומרים, אבל הוא צריך להוסיף. במקרה בדקתי זה לאחרונה, זה 50 פרס. כן, לא, זה שאל, בגלל שהוא גם ככה צריך להשתמש בחומרים ויש לו את הסט ריתמות הלא טוב, ויכול להשתמש בהם כחלק מהחומרים, אז אני אוריד מזה את המחיר האחר, סבבה. כן, זה 50. סך הכל, בדקת כמה סך הכל כבר. כן. נפלא. מעולה? לא, היית צריך להוריד 10, ואז הכל היה שישיות בכסף שלנו. אני אוסיף 10, אוקיי? אני אוסיף 10, אין בעיה. לא, צריך עכשיו להוסיף 40. אני אוסיף 40. אוקיי, אני מוסיף את 40. יש לנו 66,666. אוקיי. מה אתה צריך ממידיית? אוקיי, אנחנו רוצים לבצע, שאני אבצע מיני ריקון לפני, או שאנחנו לא מעוניינים? ניסינו להתקרב מאוויר מתחת לאדמה לתוך המטבח. יש לנו את המפה עכשיו של המקום. רק להסתכל לבדוק,
כי לא איזה משהו יותר מדי. שאלה לדיספל מג'יק. אם אני מביא אותך עד לגבול של לחש, האם אתה יכול לעשות לו דיספל? כן. אז פורטבל הול? זהו, האמת היא שמה שחשבתי זה... יהיה לי שעה שאני יכול, אם אתה, את מטילה עליי, אני אטיל על הטבעת בלתי נראות, אני הופך גסיאס פורם, ואז אני פשוט גז שאף נכנס לפה שצריך, ואני אוכל להגיע למרתף, לראות את המקום, ופשוט להמשיך. כאילו, ופשוט להסתכל ולבדוק שם בתור גז. זה לא, לא בריא ללכת לבד. Take this. Take this, כן. כן, אני יודע. אין לי גם יותר, כאילו, אין לי יותר מדי דרכים להיעלם משם מהר, אז זה קצת בעיה. המחשבה שלי זה היה להגיע מתחת לאדמה, לחפור איזה הול קטן מול הגבול הנקרוטי, פשוט להטיל עליו דיספל מג'יק ולהמשיך הלאה. כן, יש לי דיספל מוכן. תופסת מייתיק את הפורטבל הול, מייתיק שלך את הפורטבל הול, זורק את אותו על האצבע. יו. קחי את התיק שלי. אוקיי, יאללה. יורד. אבריל, את רוצה לבוא? היא עסוקה, עזבי אותה. מגלגל. הולך למרתף, מוציא אבן מהמרתף, נוגע באבן והופך earth elemental ונעלם משם. זה כבר ב-26, כי ב-25 מין התחל לטפל בכל נושאים של הציוד לדברים, ו... ועברוס עסוק בלחשים. עברוס זה עסוק בלחשים. אז עברוס ומידנייט הולכים לווילה שוב. לי יש שאלה. כן. דיון עם ספרית, כמה זמן זה לוקח? יום? שעה, שעתיים? עכשיו שעתיים לאדם, יש לך שלושה בחורות לפחות. בסדר. סבבה. אוקיי. אמרה בצהריים, נכון, אבריל? זה יהיה חלק ממה ששיר ואבריל עושות ב-25. סבבה, אוקיי. מה עוד אתם רוצות לעשות? אני רוצה לסדר מנעול לחדר. באמת צריכה פשוט לבקש מעברוס. אני ביקשתי מעברוס. טכניקלי מידנייט עפה את הארון שלך לחדר שלה, אז היא מאוד תכעס. לא נורא. רגע, אז את רוצה לבקש מעברוס להטיל ארקיין לוק עם רשות רק לך? כן. The duration until dispel. אז למה כתוב פה for the duration? כי כשעושים את זה dispel זה כבר לא רלוונטי. לא, כי זה הטמפלייט. פשוט... בגרסה 5 חלק מהדברים כתובים לפי תבנית וחלק לא. זה פשוט אמור לא להתבלבל מזה כשזה לא הגיוני. אוקיי, אז עם הזמן שעובר אנחנו לא צריך אפילו לחשים, רק תבזבז את הכסף. יש דלת ויש חלון, לא לשכוח. ויש ארובה. יש ארובה בחדר? אתה לא יודע איזה חדר לקח. של אבריל יש לה ארובה. אבל אי אפשר לנעול ארובה. אני יודע, בגלל זה... זה הסיבה שמינה היא בחרת בחדר הספציפי הזה לשים את עצמה בתוך ארון. זהו, אז השאלה היא אם... לא, אבריל גלגל אינטליגנציה. זה היה החדר שהיה של קיירו. זה המאסטר בדרום. כן. כאילו לשיר יש את החדר עם המקלחת, לאבריל יש את החדר שהיה של קיירו. אז כן, את קולטת ש... את יכולה לנעול את הדלת ולנעול את החלון, אבל מין את יכולה להיכנס דרך ארובה. ו... אם את רוצה אני יכול לנעול את הארון. אבל את גם יכולה לחשוב על זה שכמו שיש סורג
בין החלק של הערובה בחדר שלך לחלק בערובה של החלק חדר של היד, אפשר גם לשים סורג על הערובה. או שתגידי לרגנר להטיל הלו על האזור. רגנר כנראה יכול גם לסדר לך את הסורגים בשעה עבודה. רגנר הוא הפועל השחור כאן של כולם. אתה בחר פורג' קלריק. רגנר הוא הגמד ששומרים במרתף שיעשה בשבילנו עבודה. איך למנוע מדרואיד להיכנס אל מקום? זה התרחיש של לרוב של ה-DM, לא של הקבוצה. תביאו, תביאו, תביאו. בגדול, הסורג יעבוד אך ורק אם יהיה פרמננט מונבים על הסורג, כי היא פשוט תהפוך לאר אלמנטל ותעוף דרכו. ואנחנו כולנו אמורים לדעת את זה שהיא יכולה לעשות את זה? זהו, היא צריכה להפוך לאר אלמנטל כדי לעבור דרך הסורג, אבל כל שאר הצורות הרגילות שלה לא יעבדו. פייר אלמנטל גם יכול, אם אני זוכר. אבל תלוי בגודל הסורג, חיי קטן יכול. ויהרוס חצי מהבית בדרך. ווטר אלמנטל גם אמור להיות מסוגל. אבל זה עושה נזקי מים. אם יש לכם מספיק כסף, אז אפשר להטיל... אין לנו ביטוח. אז אפשר להטיל גארדיאן אוף פייט ולעשות על זה פרמנסי. זה לא ישנה אחרי שיעשה 60 נזק או ייעלם. כן, אבל זה עדיין יעשה לו להטיל את זה. אבל הוא יכול לחסום את הכניסה. יש גם מד שחוסם את הערובה. הוא לא צריך לעשות נזק, הוא רק צריך לחסום. או לעבור דרך, או לשבור דרך רוב הדברים לימים. השאלה היא, אם אבריל רוצה לנסות את זה. אני אשים. אוקיי, אז היא לוקחת מרגנר קצת טובה שיסדר לה את הסוגים, מאברוס שיסגור את החלון ואת הדלת, ונראה מה יצא... אתה רוצה גם את הארון? כן. אז הארון יכול להיפתח על ידי כולם חוץ ממידנייט. וואו. אני חושב שזה, אם זה הארון הפרטי שלו, אז אולי תעדיף שזה ייפתח רק על ידיה. נכון, אבל... אני חושב שזה יותר מצחיק שכזה עם שיר תבוא כזה, מה הבעיה? אני לא מבינה. בקרקעית של אהרון יש שני מגפיים של אבריל ומיטה קטנה של מידנייט. וקולב קטן עם הבגדים שלה שמתחת לבגדים של אבריל. הכל מחוץ לדלת של החדר כזה במסדרון. וואו. אגב, אם את מרגישה ממש מרושעת, את יכולה לבקש מרגנר שיטיל גיז. על מידנייט. גש. זה מילה אירית, אומרים את זה גש. איך שלא אומרים את הדבר הזה. זה יותר מדי. כן, אבל זה מצחיק. וזה דוריישן 30 יום. זה לא רע. כך חושב את זה גם פרמננט. אם אתה מטיל את זה משרות מספיק גבוה. פיס. גלויד. לא, לא, יש גבול גם להתעללות, יש גבול. אם את שואלת אותי, ומפריע לך שנכנסת לשם, תקחי כמה כלבי צייד שיהיו בחדר. רק הריח. יעיף אותה. הכלבים שלי לא מסריחים, רק גורמים למזל רע לכל מי שנמצא סביבם שהוא לא אני. נכון, אבל מין הייתי חתול, הרגישות שלה לריח של כלבים הוא הרבה יותר גבוהה. אז זה יפעל. אני לא רוצה לדעת מה אתה נוכל לארוחת צהריים. אבריל, ניסית אולי לומר לה שאסור לה להיכנס לך לחדר כשאת ישנה? ניסיתי להסביר לה את זה בדרכים אחרות שאינן מילים. אז לא, תנסי לומר לו בפרצוף. למידנייט אין סדר! תגידי לה את זה בפרצוף קשוח, ותגידי לה שזה המצב. אני אדבר איתה. אחרי הכל, אתה יודעת, זה היה החדר שלה לפני שאת הגעת. זה היה החדר שלה? כן. אבל זה היה ריק, לא היה פה שום דבר. כן. לא, כי מישהו בדיוק עזב, מישהו עזב והשתלטה על החדר, ואז את הגעת. על הארון, היא לא השתלטה על החדר. אין לי בעיה שהיא תישן בתוך הארון, יש לי בעיה כשהיא מתעסקת לי בשיער. אז אולי נבנה לארון מחוץ לחדר שלך וזהו, יש פה נגר. יש פה קמד במרתף! תגידו לו!
אבל אמר, אבל אתה רוצה שתשען בארון מתכת? זה לא יהיה לנוח, שניקח לא, זה יכול להכיל מתכת, זה לא חייב להיות בנוי ממתכת, נכון? אני לא יודעת איך הדברים שלו פועלים. עמד, גמד במרתף. סתם, רגנר, תגיד, אתה יכול לבנות ארון? שיהיה עץ מבפנים, שיהיה נוח. אני יכול לעשות את זה בעשר דקות, רק אני אצטרך חומרים, אם יש לכם עץ. אוקיי, אין בעיה, אני אלך להביא עץ אפילו עכשיו. אוקיי. רגע, יהיה לי קשה לסחוב אותו. אתה מבין, אתה לא צריך ליצור לנו הייסט. כל מה שאתה צריך, אתה צריך לנו את הבית שלנו, ואנחנו נעשה מה לגלבד. אם יהיה קשה לסחוב, תבקשי מעבורוס את הפורטבול הול הזה שלכם. אה, נכון, אברוס, תביא את החור. כמה עץ כבוד צריך, אני יכולה לעזור לך. אני לא יודעת, אני אשאל את הנגר לעץ לארון בגודל כזה בערך, והוא יביא לי. השאלה איפה אנחנו מתאמים את הארון? במסדרון, זה מספיק טוב. מספיק מקום מסדרון? וגם ככה יש בחדר שלי את המקלחת וכולם נכנסים, זה לא אצלי. מרתף? מרתף זה לא, זה יהיה לנוח? יש לה מגדל. מרתף לא נראה לי יהיה לנוח. יש צריח. בסדר, יש שם סקרול. לא, סקרול נמצא ב... בראש הצריח. ביד הגג. רגע, והצריח אבל הוא לא עורק? איך הצריח נראה? תראה, אף פעם לא יש שם משהו בצריח. אולי נשים לבת... יש חדר... פאקינג זוכר יותר מדי דברים. יש חדר שמחובר לצריח, ויש מין קומת ביניים בצריח שהיא רק הצריח. הצריח עובר דרך כל הקומות. הוא סוג של פינה קטנה בקומה הראשונה, שם בדרך כלל סיינט אפסנטר. הוא סוג של חלק מהסיטינג רום בקומה השנייה. והוא חלק מהחדר שנמצא שם בקומה השלישית, ומשם יש סולם וטראפ דור לקומה הרביעית. אז בקומה השנייה בסיטינג רום. אוקיי, בוא נסדר לשם, אפילו אפשר לא צריך להביא לארון אם רוצים את זה, אפשר סתם לשים לשם. אבל היא רוצה ארון. היא רוצה ארון, אוקיי, בסדר. אז... ארון צריך לשים ארגז. כי חתול. אז בוא נראה, מידנייט בערך בגובה הזה, אנחנו נשים טיפה יותר גובה, בוא נעתיק את הארון שיש אצלך פשוט. כן, בוא פשוט נעתיק את הארון שלה וזהו. אני אפשר את הארון ולהוציא אותו מהחדר. לא, שיר הולכת עם דף ועושה כזה, מסמנת אורך, כותבת, זה גובה, זה, פשוט מזמינה לוחות עץ בגדלים לפי מה שיש. אוקיי, זה הגודל של זה, זה הגודל של זה, זה הגודל של זה וזה הגודל של זה. בוא נראה. אני לא צריך לוחות עץ, אפילו אם תחתכו עץ ותביאו לי, כן? מספיק שיהיה לי את ה... שיהיה כמות מדויקת, זה לא רוצה... אתה לא רוצה כמות, אתה רוצה לוח אחד שלם? אני רק אומר שזה לא משנה, כל עוד תיתנו לי מספיק עץ, בין אם זה לוחות ובין אם זה פשוט גזרי עץ שחתכתם, זה מה שאני אצטרך. אתה רוצה שאני אלך לנגר ואז וכנראה מנות הפסולת של העץ את החתיכות הקטנות שנשארו? כל עוד יהיה מס... לא, תראו. האיכות של המוצר הסופי יהיה זהה לאיכות חומרי הגלם, אז... תביא לו משהו טוב, מה אנחנו עכשיו מתקמצנים עליה? אנחנו לא רוצים להתקמצן על מידנייט. נגנה לה את הלוחות עץ הטובים, ואתה תקנה. כן, ואתה בונה, נו, זה מה שאתה... כמו שאמרתי, אין בעיה, רק תיתנו לי את חומרי הגלם שאני צריך, בין אם זה לוחות עץ ובין אם זה עץ שלם שתביאו לי עכשיו. האמת, ערן, יש עצים בעיר הזאת? בטח, כן. אנחנו לא קוטים עצים, אני לא חושב שאתה חוקי. אתה לא קוטר עץ בחצר של מישהו ירביצו לך, אתה לא קוטר... או בכללי, אנשים כאילו, אם זה באמצע שביל או משהו, אנשים דואגים לזה. אתה רוצה ללכת ליער, זה רכוש עירוני. אפשר להגמיד להניח שאולי רגנר שמגיע ממקום מתחת להר, ואז מגיע למקום מלא בניינים, פשוט שואל את האנשים פה, יש בכלל עצים בעיר הזאת? ו... לפחות אבריל תדע שכן יש, מבחינת בתוך העיר עצמה הם לא כאלה נפוצים, יש פה ושם, יש מדשאות, יש מקומות פרטיים, בדרך כלל דברים קטנים כאלו, כמו שהיית מצפה לפחות בכלל למצוא בתוך עיר, אבל יש את the city of the dead, שזה בית הקברות והפארק הלאומי של ווטרדיפ, ושם זה
חורשה גדולה. לפי המפה והסרטוט, יש לנו עץ מול הדלת של הבית. כן, בגדול, רגנר, אם אתה רוצה, אתה יכול ללכת לעשות פאוצ'ינג ביער ליד, אני לא יודעת למי הוא שייך. יש פה יער, מחוץ לעיר. בוא נקנה את זה, יאללה, אנחנו קונים. בסדר, אני הולכת לקנות. בוא נתמוך בעסקים מקומיים. אני הולכת לקנות, ושירפט יוצאת עם הבור, ואם מישהו מצטרף אליה, הוא מצטרף אליה לנגר, אומרת, אוקיי, אנחנו רוצים לוחות עץ איכותיים בגדלים האלה. על מה אתה ממליץ? כמה זה עולה? אני מוכן פשוט להגיד... תגיד מחיר. זהו, אני מוכן פשוט להגיד שיש לו מה שאתם צריכים, כי זה הספקה שלו. אני באמת שלא יודע מה יהיה מחיר הגיוני לזה. כמה עולה עגלה ותעשה לחצי, או רבע? חצי נראה לי הגיוני, כן. עגלה של חוואי או עגלה שיש כרכרה? נראה לי חוואי. קארט עולה 15 גולד. אז 7 וחצי. אם אנחנו מוכרים את העץ האיכותי באמת. 8-9? אז כן, נשלם בזה את השמונה זהב. יהיו לוקחים את העץ האיכותי. כן, ניקח איזה משהו איכותי כזה. הוא כנראה ייתן על זה קצת מרקאפ, כי אתם לוקחים לו, אתם קונים ממנו דברים, והוא צריך להרוויח מזה קצת, אז 10. זה נוריד 10. אוקיי, 10, בסדר. אל תשכח שאנחנו כן לקוחות שקונים ממך הרבה. כן, אתם גם לוקחים עכשיו את העץ שאני צריך לעבוד איתו, אז אני צריך להזמין חדש. אוף, טוב, בסדר, נו, קח את הכסף שלך. תבקש טובה לבד. אתה יכול אז... מה? לא צריכים אבל לך. לא צריך, אוקיי, בוא נשים את זה. רק תעזור לי להכניס את זה, תעזור לי להחזיר את זה בבקשה לבור. תראה, הנה, יש כאן גם את מה שבנית לנו, שזה יפה. כן. וזה נוח מאוד וזה פועל. אני שמח לדעת. אוקיי, ביי ביי. אוקיי, מה קורה מי עושה מה? עבר עושה מי בסוף. אתם מביאים לי את העץ? כן. אוקיי, אז I will cast fabricate and I will create the closet they always wanted. תעשה איתו, אתה עושה את זה פאבריקט בתוך בחדר המתאים. כן, כן, כן. אני אשאל אותם כמובן איך הם רוצים שזה ייראה. שיר גם אביה צפית וצפית ושמיכה וקרית אומרת גם תכין את זה כשכבר יהיה מיטה מובנית מוכנה. כן, קצר, אחרי שרגנר לוקח את כל הרישומים שלהם, את מה שהם רוצים, או איך הם רוצים שזה ייראה, עם חריטות, בלי חריטות, עם חרטות, בלי חרטות, יקבל את הכל וייצור להם את הארון. תגיד, האם אתם תרצו עוד משהו או שאני יכול לחזור לעבודתי? טוב, בהצלחה. אני מדמיין לעצמי ארון דיספליי כזה, שבו אתם אוספים את כל הדברים מוזרים שאספתם, כל הממנטוז, ופשוט מתחת יש שתי דלתות מעץ אטומות, לא מזכוכית, שם מידי שנה. האמת שכן, אתה יכול לעשות כאילו דלתות קטנות כאלה שהיא תוכל פשוט לעבור בלי לפתוח את כל הארון כל פעם. כן. אני אמרתי, מה שאתם אמרתם... מותר שלך חתולים בבית, בכניסה. אחד לאחד, עבודה של אומן. עבודת אומן מחומר מאוד איכותי. אכן. עבודה מחומר מאוד מאוד איכותי. טוב. אז רגע, רגנר ימשיך לעשות מה שהוא עשה אתמול, וילמד את הרובוט. כמובן עם כל העניין סבילתי שצריך, אז אני אבזבז 8. תן לי את הגלזול. אוקיי, 7-8. Let's do it! אוקיי, כמו שאמרתי, זה היסטורי כי פשוט זה מתאים. עם הפלוס 4. כן, אני ארשם לך עוד התקדמות. אתה בודק את החלקים אחד-אחד, מקטלג אותם. רואה מה זה עושה, מה זה מפרקים. אגב, האם בגלל שזה קריטיקל סוקסס אני יכול להוסיף עוד 2 ואז יהיה לי פלוס 3? 3 הצלחות? אוקיי, אוקיי. יס! תמיד שווה לשאול. אינדיד. אני מאמין שקלתי את זה, אבל בסדר. אוקיי. כאילו, אם זה נראה לך טוב, אז הכל טוב. לא, זה... אני יודע שלפי החוקים...
20 טבעי שווה משהו רק בהתקפה, ו-1 טבעי שווה משהו רק בהתקפה, אבל אני אוהב את הרעיון הזה של, אלא אם כן, זאת אומרת, כל עוד זה אפשרי, אז 20 טבעי should mean something. יפ. ואיך אגב, זה גם רלוונטי במקום נוסף, הצלות מוות. כן, בסדר. נכון. טוב, שיר, תשלח את מלודי, היא מכתב לציל שלה, שאומר, שמזמין אותו לטיול ונחמד ופיקניק בפארק הלאומי, עיר המתים, לאור הירח. רומנטי. גלגל, פרסוויישן. ושוב, אם זה משהו ששיר לא מרוצה ממנו, אני אגלגל מחדש. כן. ואני לא יכול לראות את התוצאה, אז אני לא יכול לדעת. כן. אוקיי. נרשם לך עוד התקדמות. היא גם אומרת לו, אל תדאג, אם משהו מאוד נכון ומשהו יגיע אלינו, אני אטפל בו. זהו, שהוא מסביר לך, כי כנראה צריכה את זה לא נייטיב לווטרדיפ, שאי אפשר ללכת לעיר המתים בלילה, אבל אפשר לקראת ערב, אז אתם מבלים על איזושהי גבעה קצת, מסתכלים על השקיעה לפני שהשומרים מסתכלים אתכם שם. והיא כמובן נשארת עם אבריל לדבר עם הספרית לפני היציאה. שזה אמור להיות בצהריים. אני רוצה שאבריל תגלגל 4 קוף 20. זה גלגל אותם יחד. כן. זה גלגל בנפרד? לא, זה בסדר. אוקיי, שם שני אחדים טבעיים. ויש 19 אבל. כן. ב-26 בבוקר המורה שלכם לנימוסים חוזרת והיא מחזיקה שתי סמלות עטופות בבד והיא פורסת אותם בזהירות על השולחן שלכם בקומה השנייה והיא מראה לכם אותם ושתיהן נראות ממש טוב ודי בול במידה של אבריל. אוקיי, אני יכולה לנסות אותם? כן. סבבה. אז אני אתן לך לזרום עם איזה תיאורים שאת רוצה. אבריל, אל תקחי את השנייה אם את לא לוקחת גם שרשרת שמתאימה לה, זה לא מתאים. את לא יכולה, זה היום זה נורא לבד. איפה שמו את המטס אוף פיירבולס? היא נראית יותר טוב עם השיער שלי גם הראשונה, הצבע שלה קצת יותר מחמיא כזה לכתום. טוב, אז אני לוקחת את הראשונה. תתארי לנו, איך זה נראה? אז היא הראשונה. כתוב עליה בגדול. מעל החזה, הראשונה. הראשונה. כתוב עליה 14. אז בוא נעשה סמלה ירוקה, נתלך טוב עם השיער. שרבולים ארוכים ותפוחים כאלה, כדי שהיא תוכל ללבוש מתחת את המגנים האלה של הידיים, שאני לא זוכרת איך קוראים להם. הברייסרים. כן. ומחוך כזה, שרוכים ושמלה ארוכה עד הרצפה. נייס. כשאת יוצאת מהחדר שלך ככה לבושה עם זה, את רואה את המורה כזה? הולכת כזה בהליכה שלימדה אותה. שיר מוציאה את ה... את המטריאל קומפוננט שלה להטיל פרנדס, שזה איפור דרך אגב, כזה, אומרת, אוקיי, אבל בוא נראה. ומתחילה לסדר עליה. בודקת כאילו צבעים עם השמלה שלה, עם השיער. לא התחלה טובה, נעבוד על זה מחר. כן, כמה השמלה הזאת עולה? האם אני רוצה לדעת? אני אשלח את החשבון למשפחה שלך. החשבונית תגיע בדואר. נראה לי שעדיף ככה. אני צריך לרשום לעצמי איך השיחה הזאת תעבוד אחר כך. טוב, אז אני מחזירה לבגדים הרגילים, בינתיים תולה אותה בעדינות בארון. אוקיי. כמה אני שילמתי על השלוש שמלות שתקנו לי? לא הרבה, זה היה 45 זהב. בסדר.
לא היה הרבה מה לתקן. ערן? כן. אוקיי, יש לי שתי שאלות. שאלה אחת בנוגע לפאבריקייט. אני יודע שבדרך כלל פאבריקייט אמור ליצור חפץ אחד. השאלה היא, האם זה יכול ליצור נגיד סט של בגדים? אתה יודע, נגיד חולצה, מכנס, נעליים, או שכל פעם זה קסטינג אספל. חליפה, אתה מתכוון? כתוב פרודקטס. Fine clothes מופיעה בכל אייטם. Quality of objects made by the spell is a common threat of the quality of the materials. שום בעיה? מעולה. השאלה היא, האם רגנר מאוד אוהב את השריון הכבד שלו ולא ירצה לוותר עליו? השאלה היא, האם יש איזשהו בגד שיכול לשים מעל... יואל, אל תעשה לי כך. לא משהו שיראה טבעי. אתם יודעים שרק דברים שבאמת אפשר לשים תחת בגדים בצורה נורמלית, ברייסרס למשל יעבוד, אם יש לך כל שריון מית'ריל כנראה יעבוד, זאת אומרת במבט, אם יחפשו עליכם זה פחות בטוח. במבט, דברים כאלה יכולים לעבור תחת בגדים. שום סיכוי שאתה נכנס כשאתה לובש את השריון הזה. לא יתנו לי להיכנס עם שריון? עוד מ... קלוק אוף... מיני פאשנס. כן, שים לב אבל שצ'יין שירט ומיפריל צ'יין שירט מכילים את אותו טקסט שהם נמצאים בין שכבות של בגדים. כן. איך אמרת? יואל, קלוק אוף מיני פאשנס? לא, זה יאפשר לך להסתיר משהו אולי על הגב שלך, כמו ששיר מתכננת להבריח את המגן שלה. זה רק הגלימה. כן, היא מתכננת להבריח באמצעות הגלימה הזו את המגן שלה. תעשה גלימה פלאפית גדולה, פרוותית מכזאת, ותלו יבחינו במגן מתחת, כי היא מפלטת איך זה נראה. אוקיי, קלוק אוף מיני פאשנס יש לי, אבל אתם אומרים שאני יכול להביא עם זה רק את המגן. דברים סבירים אחרים כנראה שגם, אבל... לא משהו גדול, לא שריון. אוקיי, ומה עם... רגע, Head of the Sky, רשום לי כאן משום מה שיש לי, אני לא בטוח אבל למה זה רשום לי, האם באמת יש לי אותו או לא? אני לא יודע, אני... לא יודע? זה רק יסתיר את זה שוב. רגע, Head of the Sky אבל כן יכול להסתיר שריון. לא ייגעו בך. כן, זה אשליה. זה לא רק כל מי שיגע בך ידע, כל מי שמסתכל עליך מספיק טוב ידע. אתה צריך לחשוד כדי לגלגל אינבסטיגיישן, ערן. תאר לעצמך מה שומרים עושים כשהם שומרים על גלה של אצילים בווטרדיפ. בסדר. טוב, רגנר לדבר על זה עם כולכם, יש לכם הצעות, כי הוא יגיד שהוא מאוד לא אוהב את הרעיון להסתובב בלי השריון שלו, שהוא מרגיש ערום בלי להסתובב עם... כן, למה אתה דקסי? תשכנע את אברוס להטיע לך הגנה קסומה. נכון, אברוס, אני צריכה שאתה תהיה עליי ביום של מסיבה. אתה מגן לי במקום שלך. האמת שאני צריך, כאילו גם זה וגם האמת היא שיש לי בקשה קטנה לרגנר. או, כמובן. הוא מבקש את זה בצורה כאילו רק בחדר שלו, אם אפשר. הוא רוצה ליצור hidden compartment בחדר. אני מתאר לעצמי שאתה שואל את רגנר כמה הוא זריז, ואז כזה think fast, זורק עליו איזה בקבוק ריק, ורגנר מתחמק מהבקבוק ודופק את הראש בעמוד. לפחות נפגעת מהבקבוק. which is something. כן. אני אעריך את זה אם לא תזרוק בקבוקים לעברי. אוקיי. נולי נוטד. תראה, בדרך כלל מה שעושים hidden compartments זה פשוט החדר שקיים היום, אתה פשוט כנראה תבנה איזשהו קיר ואז החדר ייראה יותר קטן, כי אתה צריך עדיין את המיקום עצמו. לא, אבל אתה יכול נגיד חצי אבן, לקחת נגיד אש אבן ואתה כאילו פשוט מחלק חוצה חצי ממנה. לא, זאת אומרת, שאלה כמה... מה הגודל שאתה רוצה להסתיר? לא, משהו קטן, כזה. עוד פעם, מה זה בדיוק האבן שאתה חוצה אותה לשתיים? תסתכל רגע, אתה רואה פה מעל החלון שלי? אלה חצאי בלוקים. ככה.
הבנתי, כלומר לחתוך קצת מהקיר. כאילו, רק שהחור יהיה בתוך הקיר ולא בחוץ כמו אצלי. בדיוק. רגע, אוקיי, בתוך הקיר עצמו, אתה עדיין תצטרך איזשהו משהו בשביל לגשת לזה. אני יכול, לא, אם אני יודע שזה שם, אני יכול לשלוף את זה. הבנתי, רגנר בודק קודם כל עד כמה הקירות כנבים, האם אתה בכלל יכול לעשות את הדבר הזה בלי לפגוע בסטרקצ'ל אינטגריטי של כל המקום הזה. עוסק מבני. אתה לא צריך בגדול משהו שלם, מספיק לך אחד לגובה רוב הזמן. כן, אבל עדיין, אתה יודע, אם הקירות יחסית דקים, כשאתה תתחיל לעשות... זה באמת משהו קטן, כאילו, זה לא אמור להיות נורא. מה, הטבעה של 10 על 10 על 2? משהו כזה, כאילו. סנטים, רק לפתא שנדבר על סנטים. כן, כן, משהו כזה, זה כאילו, באמת בקטנה. בסדר, רגנר בכל מקרה יעשה כמה בדיקות על הקיר, לבדוק את החוזק שלו, לבדוק, אתה יודע, שהקיר הזה של הקודחים בו, אתה יודע, שהוא לא נהרס, שהוא לא התפורר, שזה עשוי מאבן מסוימת, שזה במקרה לא נמצא באזור שתומך בדברים. הוא יבדוק קודם כל את האפשרות של זה. כי גם 10 על 10 על 2, אתה עדיין צריך לוודא שהקיר מספיק עבה בשביל לשים בו זה. קומפרטמנט כזה. איזה קומה אתה? ארוס קומה שנייה. הוא בחדר שמול החדר עם המקלחת. אז רן, אני אחכה לתשובה שלך בנושא הזה. אתה רוצה שאני אסתכל על זה? הוא עושה, הוא מדבר איתי על זה בנפרד, אתם לא שמה. ונראה לי בכוונה. לא, אני רוצה לבדוק אדריכלית, כאילו. כן, אדריכלית, הכוונה, כן, לא. כשחקנים לא אכפת לי. אז רגע, איך אתם עושים את זה? רגנורד מתחיל לדפוק על הקירות, הוא בודק. אבל כן. רגע, יש קודם כל, יש לנו את המפה של המבנה עצמו. לא, כי אנחנו גרים כאן, אנחנו יכולים להשיג את זה בקלות. כן. מעולה, אז הוא יבדוק גם את המפה והוא גם יבדוק קצת על הקיר, ידפוק, שיראה את האובי, הוא יודע מה הסוג של האבן הזה, הוא גמד וגם, אתה יודע, ארכיאולוג, אז הוא יכול להבין מבנים. אוקיי. אז קודם כל תגיד האם בכלל יש מקום למה שהוא רוצה ולעשות את זה בצורה שזה לא יפגע במבנה, ואי אפשר לעשות מה שהוא רוצה. זה כן יכלול לשנות את הקיר. להכניס לו פנימה. כן. וכן דורש לקחת צ'אנק מהקיר ופשוט להוציא אותו. חלק מסוים בקיר יהיה פחות עבה. להפך, יותר עבה. חלול, חלול, לא יותר עבה. אתה לא חייב להעמיד. לפי הסרטוטים של המפה ולפי מה שאני מבין בה... מבנה, הקיר הוא בעובי 30 סנטים, אוקיי, בקומה השנייה. שזה לא נכון אדריכלית לתקופה, אבל... בגדול, אם הוא יכול להוציא לבנה, לחתוך אותה באמצע, להכניס חלק אחד, להשאיר רווח וחלק... מה זה? קיר בנוי מתיאודור, זה... אבנים, בוץ, זה טיח ובוץ, ועץ עם שתי וערב של... ערבה בוכיה. עושים מוטות, עושים שתי וערב של ערבה בוכיה, שמים בוץ, ואז טיח על זה. אז זה פשוט להוציא את הטיח, להוציא קצת בוץ, לחפור שם, להכין חיפוי שנראה אותו דבר, ולדחוף אותו פנימה. סוג של, כן. כן. אוקיי. אז האם זה יהיה אפשרי? זה לא צריך אתכם קשה, אבל זה כן אומר שהקיר יראה מוזר. למה הוא ייראה מוזר? אתה לא יכול לעשות שזה ייראה חלק מהקיר, שזה פשוט מעבר כמו מעבר סתרים כזה? לא, כי אתה צריך למשוך את הקיר פנימה. אוקיי, אז שאלה. לא, לא, לא. הוא עושה חלל, הוא מוציא חומר מתוך הקיר. אוקיי? ואז הוא שם חיפוי, שזה לא ייראה כאילו יש שם חור. מה שהוא רוצה זה שיהיה חור בתוך קיר להחביא משהו, ויהיה מחוסה שיהיה כמו ההמשך של הקיר. אז אתה שם את זה מחוס לבניין? לא, בתוך החדר. אוקיי, אירן, נגיד זה הקיר? הקיר, במיוחד בניינים כאלו, הוא מחזיק את הבניין.
עכשיו, אם אתה רוצה לעשות חור וליצור איזושהי תיבה חיצונית שתבלוט מבחוץ ואז לשים שם משהו, בסדר. אם אתה רוצה שזה לא יבלוט החוצה ואתה רוצה שזה גם לא ייראה מבפנים, אתה צריך לקחת את כל הקיר פנימה. אתה צריך לבנות עוד קיר בפנים יותר. זהו, זה כנראה גם מה שרגנר יצא לך, בגלל שזה קיר חיצוני, הוא יצא לך לשים עוד איזשהו קיר שהחדר עצמו יהיה קצת יותר קטן ויהיה קצת יותר קטן באופן לא מורגש, אבל אז בעצם. ערן, תחשוב שפה הייתי שם למעלה לוח גבס דק שצבוע בכחול וחוסם את זה. זה הכוונה. אוקיי, אבל זה קיר פנימי שהוא לא לואוד בארינג. זה קיר חיצוני, זה בחוץ פה. כן. זה החלון. הוא לא צריך את כל הקיר כדי להחזיק, הוא צריך חלק קטן כדי להחזיק, והלבנים ששם הן חזקות מספיק בשביל להחזיק לכיוון ההוא את המסה של המבנה. לא המבנה הזה. לא. עזוב, אני אקח את כל הזה, אני אקח, אני אלך למרתף יום אחד, בשעה שרגנר וזה לא נמצאים שם, אני אלך לאיזושהי פינת אדמה, ואני אטיל פורטיפיי כדי ליצור לעצמי קומפרטמנט שם. אם אתה רוצה ללכת למרתף, באמת, פשוט לשלוף לבנה מהקיר החוצה, לחפור קצת את האדמה ולשים שם דברים, זה לא בעיה. סבבה, זה מה שאני עושה. וזה, וסוגר, ככה ואני דואג שזה נראה סבבה, כאילו לא נגעו שם, זה כל מה ש... אוקיי, אז אתה מבטל את ההזמנת עבודה שלך. מבטל את ההזמנת עבודה. זה עדיין יעלה לך... זמן ייעוץ. זהו, עלות ביקור. עלות ביקור. המקום היחיד שזה אמור להיות בטוח זה מעל ומתחת לחלונות. ב-100% בטוח, והרבה קירות הם לא לואוד בארינג, אז תלוי גם איזה קיר. כמו שאמרתי. אני אקח את זה מתחת לאדמה, אני אקח את זה במרתף, איזושהי פינה, וזהו, כאילו סוגר. אוקיי, בסדר גמור, כמו שאמרתי, אם תשנה דעתך, אפשר לעשות קיר יחסית דק, פשוט שהחדר עצמו יראה קצת יותר קטן בכמה פיט שאתה רוצה. אוקיי. אני רוצה לדבר... ערן, בבקשה. כן. אתה יכול להוסיף לג'ורנל את הסרטוטים של טרול סקול מאנר או משהו שנוכל לראות את זה? תזכיר לי בסוף. אני אזכיר לך בסוף. אוקיי, אני רוצה לדבר על מה אברוס ומידנייט עושים כשהם יוצאים לסייר. אוקיי. מידנייט הגיע עד לגבול של הנקרוטיק? כן, אוקיי. אוקיי. ליצור שטח חפור, תדחוס את האדמה לצדדים, שהיא יוצרת מקום שיש מספיק בשביל לתלות את הפורטבול הול. אוקיי. תהפוך חזרה לעצמה ותתלה פורטבול הול. אוקיי. אני תוהם צריך לגלגל משהו על יציבות של מה שאתה עושה. תלוי כמה עמוק זה. זה בעומק של בערך קומה, אנחנו תת-קרקעי בעומק קומה, והיא דוחסת את האדמה, היא לא חופרת, היא דוחסת אותה. כאילו, כארת' אלמנטל. כן. והיא עושה משהו שהוא 20 סנטים, 25 סנטים רוחב, על גודל של זה. 10 על 10. כן. זה 10 על 10 מספיק בשביל to squeeze. כן. ואז היא הופכת לעצמה, פורסת את הפורטבול הול ונכנסת לפורטבול הול. אוקיי. אוקיי, וכזה אומר לך. תן לי חצי שעה ואז דיספל מג'יק. שו. אוקיי, תן לי דיספל מג'יק. יס, you have to roll for it. אין בעיה. אני אתחיל עם רמה 6. אוקיי. ולאט לאט נעלה. ולאט לאט. אוקיי, דבר ראשון, אני רוצה לדעת איך מידנייט מסבירה לו איפה, מה ולמה, איפה, מה ואיך, ואיך אברוס מוצא את זה. אוקיי, היא פותחת את התיק, את הבאג אוף טריק שלה, שולפת משהו ואומר לו, תגרע! תודה! משהו מהבאג אוף טריקס, תן לי רגע. תגע, תחפור, תאכל, תשתה. בלה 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 בלה, fuzzy object transforms into a creature you determine. טה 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 טה. וזה נחשב ביסט כשאתה עושה את זה. אז מה שזה לא יהיה, את מציעה אותה החוצה ואת לא תיגע, ופשוט
איפה ש... מידנט יכולה להתקדם עד שהיא באמת מרגישה כאילו היא מניחה את היד על שמן רותח, וכשהיא חוזרת חזרה ואומרת לחייל הגז באותו מקום, שום דבר לא קורה, פשוט ככה, תאר עצמי איזשהו היינה קטן כזה, קופץ על הקיר כזה, מניח את הכפות היינה שלו על הקיר. היא הייתה כארס אלמנטל שהיא עשתה את זה, והיא כן חטפה נזק, וגם בצורת היומנויד שלה היא חוטפת נזק, אתה אומר. מתי אמרתי זה? לא ניסית. לא ניסית, יואל. לא, כשהייתי ארס אלמנטל ועברתי באדמה, חטפתי נזק. ושאני בא לגעת בזה עכשיו ולהגיד לארס אלמנט, לביסט, איפה זה, גם אתה אומר שאני מרגיש חום. אבל החיה ככה מניחה את הרגליים על איפה שאתה הרגשת את זה קודם, ושום דבר לא קורה לה. שום, שטופד. אחרי חצי שעה, כי ארס אלמנטל, היא הופכת לבאג'ר בערך בגודל של הפורטבול הול. כמצילה. אל תזרקי את האדמה לתוך הפאקינג פורטבול הול! יש פה אנשים! לא רק אנשים, יש שם חדרים בנויים ומיטות. כן. אתה יודעת כמה זמן ייקח לנו לנקות את האפר הזה מהמיטות? אנחנו פאקינג ישנים פה. רגע אחד לפני שאתה ממשיך. איפה זה? זה מאוד רגיש לגבי המיטה שלו. אין לו פוזיטיישן? לא. זה ייקח 8 כפול 6. נשאיר לנקות את זה. בוא נגיד 48 שניות שאתה מתחילה לחפור ככה בתוך האדמה וחפרת וחפרת ומהר מאוד נתקעת בקיר אבן בנוי. אוקיי, אני שם את האוזן כאילו על הקיר אבן לשמוע אם יש משהו בצד השני. לא שומעת כלום. אוקיי, אני מתכווץ לי חפרפרת עכשיו. אוקיי? עושה טלפתית לאברוס. Give me 10 minutes. ואני מתחיל לחפור צמוד לקיר. זה 10 דקות, זה כמה סנטימטרים. לא, אני, כאילו זה, wait a second, ואני מתחיל לחפור צמוד לקיר לחפש את ההיקף שלו. זה פרמטר. כמה זמן? עד שאני מגיע לצד השני שלו. אני חופר 20 פיט פר ראונד, משהו כזה, רגע, תן לי לבדוק את זה. פייסלס, מונסטרס. ביסטס. לא, אני צריך משהו שעושה סנסס או לא. למה אין אי בווינג? יש שתי גרסאות. בג'ר 5, בג'ר שהוא גם מדיום. אוקיי. הקיר מתעכל. קייב בג'ר. הקיר מתעכל ומשתנה הולך הלוך וחזור, הוא לא ישר. חלק ממנו בעיקולים, חלק ממנו בזוויות ישרות. אחרי נגיד שעתיים צריך לחפור כמה מטרים. אוקיי. שעתיים לחפור כמה מטרים? עדיין, אני מנסה לחפור באדמה תחוסה. אני מבין איפה אני נמצא בחדר אוצר מול המסדרון, פחות או יותר? בגלל אינטליג'נס. זה אדם מאוד חזק של מידה. אינטליג'נס. אם רק היה מישהו חכם מאוד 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 קרוב למידנייט עכשיו.
זה מרתף או תת מרתף שאת נמצאת. זה קשה לדעת איפה בדיוק. תנסו לשבור את הקיר או משהו. היא יוצאת מה... קייב בג'ר חופר מדיום. אז היא חוזרת לעצמה כמידנייט, מסתכלת עליו אז... אז... יש סיכוי שיש מתחתנו עוד משהו? יש סיכוי שזה פה? קיר אבן. אוקיי. האם אנחנו רוצים לעשות חור בקיר אבן? אני לא יכול, אני לא יודע איפה אנחנו בדיוק, אז אני לא יודע להצביע. לעברוס אין שום frame of reference, כי הוא היה בתוך פורטבול הול, ואז הוא נפתח מתחת לאדמה. בדיוק, אז... או במרתף שלהם, או מתחת למרתף. אתה רוצה, אני יכולה לחפור כלפי מטה, ולראות אם יש משהו מתחתנו? אם אנחנו רוצים... כאילו... זה יכול להיות אולי נקודה למרתף, אני לא יודע, אנחנו באמת רוצים להתחיל לשבור את הקיר הזה. יש לה, אתה וויזרד, מה לשבור קיר? כן, זה לעשות קסם, כאילו. כאילו זה, אתה אפילו לא פוגע בקיר. לא תגיד לי במה אני לא פוגע. אני התכבשת בלחש הזה לפני. זה נכון. אבל אם זה קיר שתומך על כל מבנה? זה לא משנה, כתוב בלחש, זה לא פוגע ביציבות המבנה. וואו, זה כתוב על הלחש. זה ממש מצוין בלחש, אה? וואו. רגע, רגע, יש לי רעיון. אני לא יודע על מה אני מדבר, אני מניח. רגע. מידנייט בא, נותנת תפיחה על אברוס, ואברוס עכשיו יכול להרגיש ברזל. מתכת. אוקיי. You can sense metal! תשלח לי זה, אני רוצה לבדוק את הגבלות ששמנו על זה. אברוס, אתה מבין שדיברתי על פסוול, נכון? אלון, אתה מבין שדיברתי על הלחש פסוול? אה, חשבתי שדיברת על משהו אחר. לא, על פסוול דיברתי. בוא נראה. זוכר שאתה השתמשת בזה, אני די בטוח. נראה לי דיברנו על זה, אבל אף פעם לא הכנתי את זה. כן, פעם לא הכנתי את זה. אני משער שזה לא פיט של סלע. יש לי את זה. הפוט אוף סטון זה יכול להיות גם וורקד סטון. הפוט זה בערך ככה. אברוס לא מרגיש כלום, ובחינם אני אתן לך שאתה יודע... אפשר להניח שמידה להסביר לך מה הלך שזה אמור לעשות, ואתה יודע שאם זה קיר של בניין, זה יחסום את זה. אנחנו כל כך מגיעים לכספת של האוצר של החייס בטעות, בפנייה באדמה שמאלה, אנחנו יוצאים לדרקון זהב כאלה, אופס. טוב, אם אתה רוצה לתת לי מחר, אני אוכל, כאילו מחר אני אוכל לשבת, ללמוד לחש שפשוט יפתח לנו דרך בקיר הזה. אם הוא פיט, אני יכול לעשות מולד סטון ואני אצא בצד ולהציץ בצד השני, או... תזכיר לי איך זה עובד. מולד סטון היא שולח לו מטיל. מלד סטון? מלד אינטו סטון. לא אמרנו שהלחש הזה זה פשוט אתה נטבע בתוך הקיר ואז אתה חוזר מאותו צד שנכנסת? נראה לי שכן. זהו, זה מה שאני חושב שאתה אמרת איראן ואז את כל הוויכוח ויואל אמר לא, זה גרוע. You can use your movement to leave the stone where you entered it. You otherwise can't move. כן, אבל אם אני מציל את זה עליו ויש לו את הזה, אני מקטין את הטווח, את ה-one feet. הוא יכול להשתמש באבן בתור האזור שממנו הוא חש. מוריד את המגבלה הזאת של ה-one feet כי הוא בתוך הסלע ואני יוצא החוצה. זה שימוש יצירתי, אין ספק. כן. מה ההגבלה של ה-one feet? למרות ש... נו, לדעתי היית צריך להטיל על עצמך את האקסטרה סנס בשביל זה. כן, עדיין די בטוח שמלטו סטון זה רק פועל עליך. איזה טאץ'. כתוב טאץ'. אוקיי.
אוקיי, ואז כן, ואז לא blocked by one foot of stone or one inch of common metal, כי אתה נמצא בתוך זה, אלא אם כן. אתה יודע מה? כי זה יצירתי ומגניב, אני אתן לך את זה. למרות שתכלס, איך שמילטוסטון אמור לעבוד, זה אתה תכלס לא קשור בכמה מקום באמת, כמה, מה הנפח של הקיר, אתה פשוט הופך להיות חלק מהקיר. כן, אבל אני מוריד את זה. אני מטיל את זה ומתחיל לדחוף את אבא הזה תוך הקיר, שזה מצחיק מאוד. 70 סנטים מנסה לדחוף מישהו לתוך קיר? אז החתולה מנסה לדחוף אותך לתוך הקיר. אין בעיה, נו. כן, אתה לא נמאח מול הקיר, אתה נכנס לתוך הקיר, אתה מאבד כל תחושה גופנית, חוץ מזה שאתה עדיין... אתה עדיין שומע דברים, ואתה כן קולט שיש מתכת מצד השני של הקיר עכשיו. יש, כמונו שזמנת לך, direction, distance and type. זה איזשהו ברזל, וזה ממש מעבר לקיר. אוקיי. זה לא זהב או אבנים טובות או דברים כאלה. לא. לא, ברזל זה כאילו... לא, הטלת את זה בגלל לחש בדרגה גבוהה יותר. לא, הייתי צריך להטיל את זה משהו יותר גבוה. ברזל. בינתיים שאתה חושב מה לעשות, מידנייט הופכת עוד פעם לקייב בג'ר ומתחילה לחפור אלכסונית למטה. היא מנסה להגיע למתחת לזה. אחרי בערך מטר, מטר וקצת, יש, יש מתחת, יש רצפה. מתחת? תאי כאילו? יש רצפה? מתחת לקיר. אני מתחיל לחפור ממתחת. כן, וזה, יש כן. קיר וזה... אני ממשיך לרדת עוד איזה מטר וחצי. לא, את האמת, אני הולך על הפינה שלו. אוקיי, מה עם הפינה שלו? על הפינה של איפה שהקיר של הרצפה, אני מנסה למצוא את הצורה של החדר. מתי לאברוס נמאס? אני אשאל שאלה. האם הקיר אני יכול להגדיר שהוא raw material בשביל fabricate? לא, you can't cast spells. Stone shape, בתור לחש. You can't cast spells. לא, האם אני אצא מהקיר, כן. ואז אני עומד בחוץ, בתוך הבור, האם אני יכול להגדיר שהקיר הוא raw material בשביל לשנות את הצורה שלו? בשביל fabricate? No, you need raw materials. זה רק יהיה... חברים, בקצב הזה אנחנו לא נגיע לנשף גם בקצב הזה. אלון, מחר, תכין, סטון שייפ או פסוול, וזהו. זהו, אני צריך ללמוד פסוול, אז זה פשוט ייקח זמן, זה הכל. אז פשוט, בוא נחזור, מידנייט, בוא נחזור, אני אכין פסוול, ונעבור מתישהו, בסדר? כשאברוס יוצא מהקיר, איפה שהוא מצפה שיהיה על מה שדרך קודם, לא נמצא שם, הוא נופל מטר. וזה לא משהו שגורם לזה, אבל כזה, וואפה. יש זנב מקשקש כזה, שגיד. וזהו, יש מנהרה שממשיכה, אתה ככה מסתכל למטה, לתוך המנהרה, ממשיכה עוד איזה 5 מטרים לכיוון אחד, עדיין ליד קיר בפינה. סבבה. קיצר, כמו שאמרתי, בואו פשוט נחזור. די. אוקיי, אני עובר יום. שיר ביום הזה תעשה שיעור. אוקיי, גלגל. אני אגלגל. לא צריך לעצור אותה לעבור יום פשוט. אמרנו... תוסיף גם אני רוצה. אבל שמיד את כל השאר. אני תוסיף במקום אחר, כן. תוסיף את ההצלחה. הצלחה שנייה, ייי. Next day. Divine intervention is available if you want it. עברו 7 ימים, אה? מעולה, לא שהוא יעשה את זה, הוא לא משתמש בזה ווילי נילי, כמו שנקרא. למה, אתה לא רוצה להרגיז את האל שלך משיחות גוביינה באופן שוטף?
בשביל זה יש את ההמתנה של השבעה ימים, של you got what you deserved, ותמתין. Fair enough. זה באמת, אם אתה נושא Divine Intervention בטווח של השבעה ימים האלה, אתה שומע צליל של קוונטק. טו טו טו, טו טו טו. שקט, אני עסוק מדי, עזרתי לך כבר. זהו, האמת שזהו, אני מנסה לחשוב, האם אנחנו באמת צריכים גם לדעת מי זה שעומד מאחורי הגניבה רק בשביל להיות בטוחים שזה הם, אבל לא באמת, זה נמצא בכספת שלהם, אז אין עוד משהו שאנחנו צריכים לדעת, אני חושב. למה? תשאל אותה את האל שלך אם הם אחראים לגניבה. זהו, אני חשבתי על זה, אבל כאילו, אם זה נמצא בכספת שלהם, אז... אולי מישהו גנב ושם להם את זה ומנסה להפליל אותם? אתה תמיד יכול לשאול מי ראוי לקבל עונש בנוגע לגניבה, אם אתה רוצה. אוקיי, אני פשוט, אוקיי, אני אנסה רק בשביל שאני אוודא שאני אמצא את הדין איתם, אני אגיד... או רגנר, האל הגדול. תשוב בקדגה. הוא עבר פסיוסיס, הוא עכשיו. באמת, לא, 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 רגע. אוקיי. כן, אוקיי. אני אגיד לו. הוא מורדין, האל הגדול, החזק, היוצר. אנא, עזור לי שוב ואמור לי מי עומד מאחורי הגניבה ומי צריך לשאת את העונש על כך. אני פשוט חושב על זה עכשיו, צריך איזה מים כזה. At first level cleric, you work for God. At 20th level cleric, God work for you. God work for you. Definitely no. אוקיי, אז מה כולם עושים בינתיים? רגנר ינצל את כל היום לעשות מה שהוא עשה בימים האחרונים, enhance ability 8 פעמים, וימשיך לעבוד על הרובוט. אז let's roll it. Midnight. רגע, תן לו לגלגל. אוקיי, אמנו, היסטרי. Ragnar is disassembling bees, studying bees. יופ, 11. אני לא אתן לך קידום על זה. Fair enough. שיר בא לאבריל אומרת לה, אבריל! רוצה לבוא איתי לחפש קצת אביזרים נוספים לאשו תכשיטים וכאלה להוסיף לתלבושות שלנו? אני שחשבתי לקפוץ להורים שלי, לראות אם יש להם איזה משהו תורשתי כזה יפה לתת לי. נו ביי. את יכולה לצלם. בסדר, אז נעשה את זה ואז עדיין... אז אני אבוא איתך, ואחרי זה את עדיין תבוא איתי. בסדר? כנראה את הדברים שלך ואז תבואי איתי. אני חושבת שזה ייקח אצלי קצת זמן, אז אני מזהירה מראש, אמא שלי כנראה תרצה לספר לי על מה שכל האחים שלי עדכנו אותה בתקופה האחרונה, מאז שדיברנו. אוקיי, סבבה. אבל אני מזמינה את... רן, יש לו שם? אתה רוצה שאני אמצא שם? תמצא שם. אני אמצא שם. אבל אני אזמין גם את שם שאני אמצא אחר כך, גם להצטרף אלינו. בסדר? סבבה, כן, הוא אציל, אמא שלי לא תתנגד. סבבה. עכשיו, איך שאני חושב על זה, השוט הבא, אנחנו רואים את הדלת בית של אבריל נפתחת, ואבא שלה עומד שם, מסתכל עליה, ואז פשוט ברגע שהוא רואה אותה ככה, מסתכל עליה מלמעלה למטה, ונשחרר הנחה קטנה מאוד, ואז צועק לאחור, היא פה! ואז את שומעת תפיפות רגליים קטנות אבל כבדות, יורדות ממורד המדרגות, רצות לכיוון הדלת, תולשות משהו מאיזשהו שולחן שרק קטן ליד הדלת, ומנפנפת מולך פיסת נייר, שהיא פשוט, את לא מצליחה לקרוא אותה מרוב שהיא פשוט מנפנפת אותה מול הפרצוף שלך, אבל אמא שלך אומרת, מה זה קיבלתי בו? זה עלות של 100 פיסות זהב לסמלה? וגם כל זה אחרי שגם ביקשתי נארגן לך כרטיסי כניסה לנפש של הקאסלנטרס? שתדעת ואני חושבת על כל זה? אני אטפל בזה. והיא פשוט באה ונותנת לך חיבוק עצום, כמעט מועכת לך את העצמות כזה. ידעתי שלא צריך להביא לך את התקווה.
כן, תודה שהאמנתם בי. תראי, אפילו יש לה חברים אצילים, והיא כזה מצביעה על... כן, וכזה חד, אם... אלא אם כן אברי מתנגדת ממש, אז פשוט חבקת, אולי אפילו קצת מרימה אותה מהרצפה, ואתם יכולים לראות כנראה שה... הרבה מתכונות של אבריל עוברות גנטית, ורלסת מרימה את אבריל במקום, ואחרי שהיא מסיימת למאוך לה את העצמות, היא ככה משחררת אותה וככה מחזיקה אותה את ארמוס לנקס. מי החברים שלך? זאת שיר, וזה... איך קוראים לו שיר? אני עדיין מן שנייה, אני... שנים זה משהו? אני מחפש, אני מחפש. גוטפריד! לא, לא, לא רוצה מישהו שזה, אני אקח מישהו מרנדום נאים ג'נרייטור. גודפריק. כן, לא עשיתי של זכרים, זה למה זה הביא לי דברים מוזרים. אתה שאני אמצא משהו? גרט. גרוט. כי כבר נשאר. אוקיי, אתה... אני... תביא, כן, תפסי משהו במקום שאני אמצא משהו מוזר. אוקיי, זה יותר טוב ממה שמצאתי. היי, שלום. תכירי, זה ארווין. הוא קד ברוב רושם ולוקח את היד שלה ככה לנשק. צ'ארמד. אני שיר, אני בעלת אחוזה מאוד יפה בשד אופל. גדולה, נחמדה, יש לי כלבי צייד. זה באמן? זה מה? זה באמן? זה במישור אחר. אז זה מעבר למונצי? זה לא פה. אוקיי. זה לא בעבר, זה לא ב... זה לא ב... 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 איך קורה למקום הזה? אבריל. סאוטקוסט. שקט אתה. אבריל, איך קורה למישור שלכם? אבריל! הברירת מחדל. זה לא קרוב לפה בכלל. צריך קבוצה של קוסמים מאוד חזקים כדי שישגרו אותך מפה לשם וחזרה. כן, אבל זה אחוזה. אחוזה זה אחוזה. אחוזה מאוד יפה ומפוארת. הזמנתי גם את אברי לשם מתישהו. כן. היא סוג של ככה מניחה עלייך את היד ושפשוף חברי כזה. That's so nice for you. כן, חברים מאוד טובים שלי. השיר והחבר החדש שלה, הוותיק. באמת שבאתי לכאן בשביל להתכונן לנשף, חשבתי אולי יש לך איזה תכשיט יפה שעבר בירושה ויתאים לשמלה שלי. אני באתי לתת לה המלצות. שיר לא מספיקה לפצוע את הפרק שאומרת לה, כמובן, פשוט גורת אבריל מעלה המדרגות. I want to go to the festival. יכולה לבוא השיר. כן, אני באה, אני כבר עוקבת. שיר גורר אותי ביד שגם את ארווין כזה, היא אוחזת בו כזה ככה במרפק את היד שלו וכזה הולכת איתו. כן, הוא כזה, do I really have, אוקיי. חשוב להכיר את הדברים שלי, אחרי זה מחר נכיר את שלך, מחרתיים נכיר את שלך. את רואה אותו ככה מסתכל על אבא של אבריל כזה במבט מתחנן וכזה, אני אביא לך גם אחד והוא ניגש לארון משקאות. בשוט הבא אנחנו רואים את אמא של אבריל פותחת דלת צד בחדר שינה שלהם למה שהוא אולי היה יכול להיות חדר ארונות, אבל הוא חדר ונטי אחד גדול. יש שם הכל מכל. שיר כזה נכנסת עם אבריל ונכנסת כזה יד לכתף מאחוריה וכזה מצביע לה. אוקיי, בוא ננסה את זה, ואחרי זה גם את זה, פה את ההוא... שם למעלה יש משהו יפה. עושה אייג'נט כדי להגיע ולהעביר את זה. הנה, תנסי את זה עכשיו. היי, מודדת. מישהו כזה פנה לאמא של אבריל, נו, מה את חושבת? איזה שמלה בחרת? היא ירוקה, ויהיה לה מספיק מקום לשרשרת באורך הזה. אברי, לא הבאת אותה? לא, רציתי שהיא תישאר בארון, שלא תתלכלך לי. טוב, אז נראה לה את זה באשליות, אוף. אז את מראה לה כזה... כן, היא עושה כזה minor illusion, זה כזה, זה קובייה של 5 פיט על 5 פיט, אז היא עושה את זה מסביב לאבריל. זה כזה, don't move. אבריל, לא לזוז, לא לזוז, ככה זה נראה. אז ככה מסתכלת על זה? כן. והיא ניגשת לאחד המגירות, שולפת משהו, מחזירה, שולפת, ואז היא מוציאה ענק עם אבן איזמרגד גדולה
בתחתית שלו. זה נראה לי אבל. כן, הוא יפי. אני אשתדל לא להרוס אותו. כלומר, אני לא ארוס אותו. אני ככה מצמצמת לך עיניים של... את יודעת מה יקרה אם זה לא יחזור כמו שצריך. אנחנו נתקן אותו. כלומר, לא יהיה צורך. בדיוק. אנחנו כן מכירות אותך שיטה נפלאה, אם יהיה צורך. אבל לא יהיה. אפילו סילברן שלך לא כל כך שיט לטפל בו, שיר כזה אומרת לה. שיר, היית רוצה גם שנמצא איזה משהו נחמד בשבילך? לא, אני לא אקח משלכם, יש לי דברים משלי. נראה לי אני אקח את השרשרת שהדראו הביאה לי. יש לי את הענק שיש לי תמיד. זה יכול להשתבש כל כך טוב. אבריל, איסאיסו קר מוציא את הראש מתוך התיק שלך. חופת את הראש שלו חזרה פנימה לתוך התיק. אבריל, אמרתי לך לא לזוז, אנחנו לא נראה את התכשיטים טוב על הסמלה ככה. בסדר, מצטערת. גרד לי בצד שנייה. טוב, אז אני... יש לך איזו קופסה יפה שאני אקח את זה איתי? היא... תמיד יכולים לבוא לפה לפני המסיבה. כן, היא שולפת את המגירה שבה החזיקה את זה, שזה ככה מרופד בלבד, ובאיזשהו מקום אחר היא מוציאה לוח עץ שנראה אפילו מתאים בול כדי לסגור את זה כמו קופסה. אבריל. מה? ליד דרווין, לא הטלתי שום קסם חזק, אל תגיד לו שאני יכול, שאני מתארת לך שהיא חזקה. אתה יודע שאני יודעת לך דברים קטנים. בסדר. אני לא אספר לך. שלא יפחד. אוקיי, בסדר. קדימה, בואי, עכשיו אנחנו יוצאים גם לטיול, ויהיה יותר נחמד ונוכל. כשאתם יוצאים החוצה, אתם רואים את... את ארווין ואת אבא של אבריל יושבים על שתי קורסאות בפינה של החדר שינה ושתים כל אחד משקה שצריך מעט ממנו וככה אבא שלה שואל את ארווין אז אתה יוצא איתה מי לוקח את הבת שלי לגלה? היא מטיילת עם כהן של... היא הולכת לשם עם כהן של מורדין משבט באטלהמר, נכון? איך? כן, קוראים לו רגנר, הוא פשוט עסוק כרגע, הוא נמצא אצלנו במרתף ובונה דברים. וזה מי שאת לוקחת למסיבה? הוא כהן של מורדין והוא מכובד והוא שגריר. אבל רק לעיתים רחוקות אנחנו נותנים לו לצאת מהמרתף. הוא עכשיו במרתף כי הוא רוצה לעבוד בלי לעשות רעש לכולם. כן. וכנראה אפשר לספר גם בדיחות על גמדים ואתן, אבל זה לא נראה לי מתאים פה. צריך כזה מחייכת, היא יודעת שהם שטויים, אז היא עושה את זה. הוא מסמן לך, הוא מסמן לך ככה להתקרב, וככה קצת להתכופף אליו, והוא פשוט ככה מסתכל עלייך טוב טוב לאיזה דקה ארוכה, ואז פשוט נותן לך נשיקה על לחי ואומר, אתה יודע שאני סומך עלייך, אבל מה עובד? כהן? של מורדין? למרות שהוא עובד מרתף על משהו. כן, בזכות העובדה שהוא כהן של אל היצירה, הוא ניחן ביכולות יצירה ייחודיות, והוא כרגע בונה לי כרכרה לאירוע. משהו יפה. כן. אולי ביטורים לכרכרה, הוא כבר לכן כרכרה. הוא בונה כרכרה. הכרכרה חלשה? אז הוא ככה, הוא מחייך ואומר, אולי אני רוצה לפגוש את הרגנר הזה, והוא בלי להסתכל, עושה כזה קלינק לכוס של ארווין לידו, ולוקח עוד שלוק. שיר, נראה לי שניקח את החבר שלכם פה לפני שהוא משתכר, כי אבא שלי יכול להמשיך עוד הרבה. בסדר, אני אקח אותו, למרות שיהיה לי... טוב, בסדר, אני לא אנצל אותו עכשיו, בוא. לאבריל יש סנאי סוכר על הכתף בשלב הזה? מקווה שהסנאי לא יתרסק. שיר כזה דופק, כזה רחש לך באוזן, זוהי? מי זה עוד יכול להיות? טוב, נו, בסדר. כל עוד היא לא מפריעה לאף אחד. טוב, אז אני מתחילה לצאת. יכולה לגרור יותר ממנו להשאיר אותו כאן? אני לא, אני לוקחת אותו איתנו, שילך ויתרגל איתנו. זה בסדר. אני רוצה ששיר תגלגל פרסואיישן וחיסרון.
אבל הוא שיקור. טוב. האם שיר אוהב את התוצאה או לא? אם זה כישרון, אז מגיע לגלגול מחדש. זה לא בדיוק אני אתן לך לבחור אם אתה רוצה לגלגל מחדש. זה אם זה אני נכשל, אני מגלגל מחדש. זה האפשרות היחידה. אהה. אם אני לא נכשל, אני לא יכול. ובגלל שאני לא יכול לשאול אותך, ואני צריך לשאול אותך אם אני נכשל או לא. אז לא, לא נכשל. לא נכשל. אוקיי, בוא. אמרנו לך, עוד יומיים פוגשים את החבר, אתה לוקח אותי לחברים שלך. אבל זה גם לא בדיוק הצליח. בסדר. מידנייט הופכת למידנייט באמצע הסלון שלהם כזה? אתם רואים את זה, אתם שומעים איזה מין כזה, מאיזה אחד הפינות וכזה תורים ככה עוזרת שבדיוק הרים את המטטה שלה לעשות. הסתכלת על העוזרת, שלא תחשבי לטטות אותי. מה זה? יצורים מוזרים! אבריל, אני רוצה לטטות את המנקה הזאת. מה? מי נהיית תפריעה לי עכשיו? כן, לא שנטטה אותך. מינט קד עקידה עם כל הפלוס שלוש שהיא למדה בהליכות. אני מידנייט, ואני השומרת ראש של אבריל הסודית. בניגוד לאבריל שמכירים, כן. אני צריכה מסתכלת על אבריל לאישור. כן, היא קוסמת רבת עוצמה, וזאת הסיבה שהיא יכולה להפוך לדבר כזה. אתם שומעים את אברי, את מידנייט מגלגלת. חכי מידנייט אחר כך. לכל הציל למכובד צריך שם ראש, ואז היא מסתכלת על החבר של שיר. אני אשלח את הראש מידנייט. שקט. אז אנחנו נלך פה מידנייט, נכון? היא הופכת לסנאי סוכר, תופסת לך את הבד ככה, ואז הופכת לסנאי סוכר ונכנסת לתיק. אני חושבת, זהו, חשבתי, העוזרת לא בדיוק מצטלבת כשמידה התחילה להסתלק משם, אבל היא עושה איזשהו סמל של אמונה גמדית. זה okay. שיר, אנחנו נמשיך למצוא משהו בשבילך עכשיו? או שאת רוצה ללכת עם העתידיון הזה של הדרב? לא, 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 זה יותר העניין ללכת ולחפש ולראות. זה מפגש חברתי. והיא כזה מסמנת, והיא כזה לוחשת לך באוזן. את יודעת, תנסי להתנהג טיפה כמו הצילה. זה ניסיון, זה טוב לך. כן, כמובן, יד החבר שלך בטח. טוב, יש לי פלוס 5, אז אני בסדר. מה אברוס ומינט עושים? אנחנו יודעים מה מינט עושים, מציקים לאבריל. מה אברוס עושה? לומד. כשהם חוזרים, הם רואים אותו כאילו... הוא מתחיל לדעת, אתם רואים אותו, קוראים אותו כזה מסרטט עיגולים וזה, וכזה, הוא מסרטט את המפה של הממדים, לפי הבסיס של איזושהי תפיסה כלשהי. עם שמות אלפים שבשדופל נתנו לזה וכזה על השדופל כתוב דיפולט וורד. אברוס, תזכיר לי איך קוראו למקום פה? תלוי, רגע, איך הם קוראים לזה או איך אנחנו קוראים לזה? איך אנחנו? הם חושבים שאנחנו קוראים לזה. כאילו, אני מניח ש... אני אגיד שיש איזה שם, אבל בקיצור, המטריאל פליינס, קיצור. ספציפי המטריאל פליין הזה, הכוונה. המטריאל פליין הזה ספציפית. כלשהו. כן, זה פירון, אבל... כן, פירון היא רק חלק ממנו. בסדר, זה... אבל הם קוראים למקום הזה פירון. כן. אוקיי, ה-28. האם רגדר רוצה לעשות דיווין אינטרוונשן? יור. יאללה. בוא נספים את הדימה. No! כמו שנאמר, use them if you got them. Yep. Computer says no, though. אוקיי.
מידנייט בא להיכנס החדר ומגלה שהוא נעול. כן, וככה, מפתח דלת, לא רק שהדלת אפילו לא מקרקשת במסגרת. היא דופקת בדלת. באיזה שעה זה? אני מלך לקראת הערב שעושה לישון. לא, אבל אני כבר שם. מי שם? זה אני. המיטה שלך כבר לא פה. איפה היא? היא למעלה, שמנו את הבנינו לאחרון חדש יפה. איך הוא עברו? זה בעיקרון בסיטינג רום בצד השני של הקומה. באותה קומה. היא מסתובבת, מחפשת את הזה שלה, ונעלמת. איפה שיש את החדר הנחמד, ליד המרפסת, עם הספות, יש עכשיו ארון נחמד, שבערך שני שלישים זכוכית, ולמטה יש חלק מעץ אטום. פותחת את הדלתות, נכנסת למיטה שלה, סוגרת את הדלתות מבפנים גאה. כן. חשוב מאוד, אני מקווה שרגנר כשהוא עשה את זה, חשב על לשים ידיעות מבפנים. זה היה עיצוב למידנייט, ספציפי למידנייט. עוד פעם, זה לא מה שריגנר חשב עליו, הוא עשה את זה כפי שהתוכניות אמרו. זה היו התוכניות שהם נתנו לי, זה היה תיאור, ככה זה, אז הם צריכים לתת באחריות. יש מבפנים לפתוח, יש לסגור, יש ארון קטן יותר בתוך הארון ליד המיטה של מידנייט, לשמור דברים. אוקיי. מידנייט צצה לכם בבוקר בשעות יותר סבירות הפעם. כמו 8-9, היא לבושה בשמלה. חדשה, היא מראה את השמלה החדשה שלה. תתאר לנו. יש לה, לשמלה יש חצאית שחורה, לא פופי, אבל מין צילינדרי. יש לה חולצה ממשי שחור עם צווארון כמו סיני כזה גבוה ועל זה מכוך עם סריגה של צמחים ירוקים עולים כזה כמו לעבוד מלמטה למעלה אבל זה מכוך הוא משדר אני משרתת של מישהו עשיר הוא לא משדר אני אציל הוא משדר אני משרתת והוא עשיר שמלה יפה מידנייט, למה התגנדרת היום? האירוע הוא עוד מעט. אישית ש... שתראו. כן, זאת שאלה טובה מידנייט. היא נדמה כתף. זה מאוד יפה, אבל למה את צריכה שמלה? במקרה ו... אוקיי, כן, בגלל זה גם למדת לרקוד אני מבינה. היא עושה את. לכן שמלה יפה. בכל מקרה, אם אף אחד לא צריך אותי, אני מניח שאני אמשיך לעבוד היום. וכנראה אני אצטרך גם איזה שהם בגדים לאירוע הזה, אז אם מישהו עובר דרך קניות, אם הוא יכול לקנות אפילו כמה בדים, עדיף שיראו במידה טובה. אתה לא משיג את אותה כמות אם אין לך את הכלים של להכין לזה, אם אין לך כלים של חייץ בפרופישנסי, עם פאבריקייט אתה לא תגיע לאותה רמה. למה? פאבריקייט רק דורש את המחיר. פאבריקייט, כדי להכין לחפצים מורכבים אתה צריך פרופישנסי בכלי הרלוונטי. מי אמר? הקסם רשום בסוף. דמת! תקריא לי בבקשה. פאבריקייט. הדיווי אינטרוויינצ'י שלך, אם אני זוכר נכון, פועל שונה, אבל... הנה, ראיתי, to fabricate, בוא נראה, unless you have proficiency with the type of artisan tools used to craft such thing, רגע, אני קצת יותר מוכן למעלה... כן, אתה לא יכול ליצור איתו דברים שדורשים מיומנות גבוהה, אלא אם כן יש לך את המיומנות הזאת. אוקיי, אבל אני לא חייב. אתה צריך לחכות לדאונטיים ולאסוף כמה מיומנויות שאתה יכול ללמוד בדאונטיים. זה של הפורג' קלריק, אני לא חושב שזה אותו דבר, אבל עם זה אתה תוכל להכין חליפה מרקמת זהב או משהו, שרקומה מזהב, תוכל להכין כנראה עם הזה של הפורג'? לא, הוא עדיין צריך טיילור. כן, אתה עדיין צריך בדין ללבוש. צריך ללבוש משהו מתחת הגיוני. אבריל, כמה גילה? לא. לך תקנה ב-15 זהב בגדים פשוט, זה המחיר לפי הספר.
התרגול אינסייט שלי הוא בליינד, אני לא יכולה לראות כמה קיבלתי. למה את היה אינסייט? מידייט זוממת משהו. כן, אז אתם מגלגל לי את הדיספשן של מידייט. כן, מידייט זוממת משהו. לא בטוחה בדיוק מה, אבל משהו, something is going on. אז זה שטויות, בסדר? אני התאמצתי ללמוד להיות מכובדת והשקעתי בבגדים, אל תערסי. אני לא ארס לך. אני מאוד מקווה. אגב, כל הימים האלה והשיעורים וההליכה, שיר הולכת בשלושה סטים של השמלות שלה היפות ומנסה אותה עם דברים שונים במהלך. היא עדיין לא בסגורה על מה בדיוק היא הולכת בערב עצמו. רן, אני כבר אגיד לך מה רגנר מתכוון לעשות, כי זה די מאוד פשוט. או את הזמן הראשון של הבוקר פשוט תקנה בגדים מפוארים, שנראים טוב, נראים מצילים. ואחרי זה הוא יחזור והוא ימשיך לעבוד על הפרויקט שלו. שוב פעם, 8 Enhanceability. נזרוק? כן. אוקיי. היסטורי. לא, כן. כן. אתה מתקדם עוד קצת בהבנה של המנגנונים העדינים יותר של הדברים האלו. אגב, אתמול אני אוריד לשיר 10 זהב, אני אגיד שהיא מצאה סיכות לשיער. בינתיים אני רושם כאילו פלוס 4. הוא צבר. נחשב. אבל רוס, אתה רוצה שנלך לחפור? לא, אני צריך לסיים ללמוד כמה דברים לצערי, אבל כאילו ייקח לי קצת זמן, אז אני חושב שרק מחר. אנחנו מדברים שלחודש פה יש 30 יום, נכון? כן. יש לכם את הלוח שנה, הכל מעודכן שם, יש לכם את היום, מחר ומחרתיים, ואז... כאילו, השקעתי את אתמול בללמוד את הפאסינג וול, אז עכשיו יש לי את זה. והשקעתי, אוקיי, כן, אני בסדר עם השעות. אז אילו מחר, מחר אני יוכל לעשות את הדבר הזה. שיר היום, כן, היא תשקיע בשיעור של הנימוסים. רגע, אז מה אברוס עושה? אברוס לומד קסמים. אוקיי. אני מחשב כמה זה כאילו זה, כי כאילו יש שלושה קסמים שרציתי ללמוד, הם לוקחים זמן, וגם אני מתחיל להעתיק קסמים לספר הישן, כאילו אני מסדר את הקסמים שלי. אוקיי. אז אני מתחיל לסדר אותם. אתה מביא יותר מדי רמזים על מה אתה רוצה להסתיר. זה לא מאוד מפתיע. זה לא מפתיע. זה לא אמור להפתיע, אם מישהו מפתיע מישהו אז... לא חשבתם על זה בכלל. אוקיי. תגלגל לי לשיר. אני אגלגל לך ability check. זה הצלחה? יש לשיר שלוש הצלחות. ואני לא תשקיע את השניים, בשביל שתי הצלחות נוספות את הסוף. אבריל תקלוט את מידנייט רוקדת עם הגובלין שלה. הוא נראה כאילו הוא סובל את זה בשקט. אבריל נשארת בבית היום, אז בזמן שהיא יושבת שם למטה, הייתה רוצה לקחת איזה ספר מאברוס. אברוס, יש לך משהו בשבילי? אני מלא ספרים, מה את מחפשת? איזה נושאים? משהו שהוא לא לחשים, זה קצת פחות מעניין אותי. כן, כן, יש לי מלא ספרים, סתם זה. אם את רוצה, יש לי... אני מחפשת רומן. כן. עלילה. לסקרול יש ספרייה למעלה, מציע לך להסתכל שם גם. שנייה, האמת שיש לי כל מיני שטויות. יש לי מתכון לפאי. יש לך את הספר המטטה הקסום שלי, סיפור של אינטגרציה של קסמים פשוטים בחיי היומיום? לא. יש לי a book
to be a to be appear to be a diary with a golden stitch cover on burgundy dye leather. Its stitch page contain a love affair of a long dead noble woman. הדברים שאלון רושם בציוד וכזה. פתאום הם שימושים. יש לנו גם ספר מסע שנקרא וולוס גייד טו מאסטרס. קיירון לא לקח אותו? לא, זה של סקרול. סקרול קנה אותו מוולו. אוקיי. אני לא יודע על מה הספר Maternus of the Sunless Deep. אני שען שמושג. The Poison Chalice. את רוצה את הפויזן צ'אלס? זה לא ספר כסף. לא, אני אחזור לרומן העתיק הזה. שור, have fun. אז היא יושבת עכשיו למטה ומסתכלת על בינה, התרוקדת עם הגובלין המסכן. אירן, תשלח לה את ה-PDF של הספר שהיא תוכל לקרוא את זה. אה, כן, יד. מי די בן לרוקד קצת עם הגובלין? אני רק אכתוב אותו. היא מנסה ללמד את אבריל איך לרקום. זה שנים של בסיס. מנסה לשכנע את אבריל לעזור לה לטטא את הבית. גם. זה אבוד מראש. כן, זה... בינינו... אין לכם את השימפנזה בשביל זה או את הגובלין? בינינו, אני אף פעם לא הבנתי רקמה. אני אף פעם לא הבנתי רקמה, אני אף פעם לא מבין איך אנשים... סליחה, לא רקמה. אני חושב על סריגה. רקמה זה לא קשה. אבל אני אף פעם לא מבין איך אנשים פשוט עושים ככה עם חוט של בד ככה הרבה זמן ועושה סוודר. שרים, שרים. זה לולאות ושתי וערב, זה הכל. ערן, יש לך שיער מספיק ארוך. אתה מכיר את זה שאם אתה נמצא בטיול ארוך ולא יכול לטפל בשיער, פתאום יוצר כזה מין לוח מסקשרים של שיערות? לא. זה רק את השיער. זה בעיה עם טלטלים. הם נקשרים בקלות. הצעה קצרה על חיונות, חיוניות של שנץ. כמה חשוב לעשות שנץ, אם אפשר? כשאנשים אומרים קאטנאפ, הם בדרך כלל מתייחסים לזה בסלידה. אבל... הם לא מבינים כמה זה חשוב. כן, בטח, בטח. והכי חשוב, היא מצביעה על אלומת שמש שפוגעת בדיוק דרך החלון על איזה שטיחון. זה הנקודה החשובה. ואז מינה נופל אליך טול ומתקדרים ורגע לישון שם. אני מעדיפה את החלק עם הצל, אשר כזה חוזרת לשיעור נימוסים שלה. עכשיו יש לי פיצ'ר שנקרא The Art of Laziness, ואני חייב לדאוג לקיומו. בסדר, לשיר אין את זה, אז היא מביאה את ההצעות שלה. למה היא מעדיפה? לשיר יש את הפיצ'ר של שדו סורסרר שהגוף שלהם משונה על ידי השדוס. אז היא בעדיפה צל. זה נחמד. טוב! Sometimes I cast gloom on my room. Then I'm back at the shadow fell. עוד משהו שנעבור לערב הבא. כן. כן, שיר בערב כזה. אבריל, בואי שנייה, תעבדי טיפה על הקול שלך, והיא עושה כזה קופי תוח קול עם הפסנתר שעושה. כן, ותחכי את הצליל הזה. לא, לא. אני צריכה לדעת את זה, שיר. זה לשלוט בקול שלך, שלא יחליק לך פתאום כשאת מדברת עם מישהו. אבל לא לימדו אותי את זה, והיא אמרה שמה שלמדתי מספיק. אני לא חושבת שצריך להשקיע מעבר. עם התלמידות האלה של הבר מינימום. אבריל. אבריל, את לא רוצה להיראות הרבה יותר טוב ממה שאת באמת? תראית לי מכוערת. אני לא דיברתי על איך שאת נראית, אני דיברתי על איך שאת מציגה את עצמך.
אבריל. אם אני לא מצליחה, אני עוזבת את זה. אבריל. מה? האלה שלך is showing. מיניין מרימה את הראש לכיוון אבריל. אבריל, אני יכולה, אם את רוצה לנסות לדאוג לשיער של שיר גם, וחוזרת לישון. מידנייט. נכון חתולים מנקים אחריהם? No comment. כי אני יכולה להכניס אותך לבעיה עם זה. זה מאוד מצחיק אותי שאנחנו משחקים הרפתקנים ורוב הדמויות שלנו אף פעם לא חיו עם שותפים. לא בטח. Do and do not של אנשים שחיים עם שותפים בדירה, אבל הם נפלו להיות שותפים בדירה. למה? רגע, שיר כן. אברוס כן, אברוס חי במקדש, אין חדר פרטי במקדש. כן, שיר חי עם גלדיאטורים בזירה, יש לו מלאס. רגנר, רגנר כן כנראה, היה לו בית. רגנר היה גם... זה תלוי בעבר של רגנר, יכול להיות שהוא היה חלק ממשלחות של חציבה, יכול להיות שהוא היה חייל, אנחנו לא יודעים. הוא לא סיפר לנו יותר. It's mystery. כן. לאבריל ככל הנראה אין את הניסיון הזה, היא אצילה. לאבריל יש אח בכלל או אחות? כן, יש כמה. משפחה גדולה. בפנימיה. מי מסתכלת על אבריל? יש לך אחים? כן. בני כמה הם? איך קוראים להם? תחזרי לישון. ברגע. אתם יודעים שלא שאלתם את ההורים איך קוראים להם? או שרק... אני תחת הנחה שאבריל סיפרה לנו את השמות של ההורים שלה, או לפחות לשיר כשהם הלכו לשם. זה אצלך. כן, אז היא צריכה לומר מה השמות שלהם. אלא... אני מנסה רנדום שמות גמדים רגע. אוקיי. Marta, why did you say that name? לא, don't go there, ever. אני לא יודע מי זה מרתה, אבל סבבה. ואתה גם לא צריך לדעת. כל עוד לא קוראים לאבא שלך וולדמורט, הכל סבבה. יש פה שמות לא קריאים, אבל קוראים לו? פוטין. לוס גרוק? לוס גרוק. אמא שלה קוראים פטרישיה עם ריאני. תכתבי את זה פשוט, לוס גוגמה עם ריאני. אהבתי. זה לא קרה, יש פה ארוכים יותר. כן, זה הקושי בשמות גמדים, זה כזה אוגזר אוגזבוס פוש. וייט, וואט? יש פה דרוגר. יש כאן ווזגריק אנווילפיט. זה גם קורה. אבל זה... אנחנו רוצים לצלוק את שמות גמדים. בואו נמשיך. תחזרי לנו עם השמות אחר כך, אלא כשתבחרי. תבחרי משהו יותר. קרי. עוד מישהו עושה משהו ביום הזה או שאפשר להעביר אותו? ב-28, מידנייט עושה את השטויות שלה עם אבריל, אבריל תקועה עם השטויות של מידנייט. אברוס עשה, רגנר עשה, שיר עשתה, עוברים יום. אוקיי. אתה ממשיך עם הדיוון אינטרוונצ'ן שלך? אתה רוצה להשתמש בו? טוב, אתה שואל את מורדים. אין קול ואין עונה. איי איי איי. טוב, אז אני אעשה את הדבר השני שאני עושה, כי... why the hell not? אוקיי, אז עוברים ל-30? שיר הולכת לזה שלה, עכשיו לבקר ולפגוש את החברים שלו. כי זה מה שהיא אמרה שהיא תעשה ביום הזה. אוקיי, גלגל פרסוויז'ן.
18 אני מניח שזה הצלחה, אירן? כן. האם זה כישלון, אירן? לא. אוקיי, נפלא. אולי, אז יש לי פלוס 5. כשאתם הולכים לבקר את החברים שלו, אז הוא איזושהי נקודה ביום, הוא פשוט פולט כנראה בלי לשים לב יותר מדי שכן, אנחנו הולכים לגלה של קסלנטון ביחד. נפלא, אני אומרת כן, נכון, זה נפלא. הכנתי כבר בגדים ותכשיטים והכל, ויש כרגע גם אנשים שהולכים לשם, וממשיכה לדבר איתם ולהעביר להם. מאשרת את המילים שלו כמה שיותר. אוקיי, זה... מינט הולכת לבית שצמוד לבית שלה. אוקיי. יש שם מישהו? מתי? שעות הבוקר. כן. לא. אם מישהו, אם הם הולכים לעבודה לפני שהם הולכים לעבודה, אבל לא בשעה של מה, לך מפה, זה עוד אוקיי. יש קורונה, הם עובדים מהבית. יש ספל פלאג, הם עובדים מהבית. אז כן, יש מישהו בבית. היא דוחקת, מחפשת לראות. היא פותחת דלת בן אדם, שנראה כאילו הוא עדיין מתלבש באמצע הכפתור של החולצה שלו. אתה מסתכל עלייך. מיהו? שלום. תודה. אני אגש ישר ולעניין. אנחנו השכנים שלך. אם שמעת פיצוצים ודברים כאלה, אנחנו מצטערים מאוד. אתם אחראים על הכדור האש פה מלפני שני חודשים? משקרת בצורה הכי גרועה שהיא יכולה כי הזנב מקשקש מאחור. אין לי שום קשר לנושא ואני לא עשיתי את זה בכלל. הוא מצמצם עיניים לכיוונך. ובגלל אוסף סיבות שאנחנו מאמצים הרפתקנים טועים עם כל מיני מקומות במבוך, אנחנו צריכים לצמוח ולגדול. אתם בונים גילדה? פה בשכונה? לא, אני מעוניין לגנות את הבית שלך. הוא לא למכירה? ואם הוא היה למכירה? בטח לא הייתי יכולה להרשות לעצמך. זה השכונה הצפונית אחרי הכל. בוא נניח שכן. כמה היית רוצה? 15,000 זהב. אם שמה את היד, דן. אוקיי, הוא מסתכל ליד שלך. איפה זה? אתה רוצה את הזהב עכשיו, או אתה רוצה לחתום על מסמכים ואז לראות את הזהב, או שאתה חוב מול בנק? איזה צורת משלום אתה רוצה? אני רוצה לראות שיש לך את זה? שוב! יהיו לבנק! תודה, והיא הולכת משם. מה היה המשפט האחרון? היא הולכת משם. אוקיי. על מה אני משלם? אתה משלם על ערובה לאבריל, או אבריל יותר נכון, תשלם על ערובה. זה מאוד פשוט, שומעים מה מידנייט עושה, אומרים, אוקיי, מידנייט, אתה היית שליחה מעכשיו, זה הסיפור. אנחנו הולכים לדון איתו בזה בצורה רצינית. לא 15,000. אנחנו באמת קונים את המקום? אנחנו לאט לאט נתחיל לקנות כאן את כל השכונות ואנחנו נשתלט על האזור. למה? כי אנחנו לא יכולים להשאיר כרכרה ברחוב. מי שעושה לי את ריל אסטייט מוגול. זהו, אלון, נדלן זה הכיוון שהשוק הולך אליו היום. העיר הזאת חוטפת רעידת אדמה ואנחנו הפתרון שלהם. האם באמת אנחנו רוצים להשקיע בה? בדיוק, עכשיו זה הזמן שכל המחירים נמוכים. ברוס, אנחנו לא רוצים את המבנה, אנחנו הולכים לשטח את המבנה ולבנות ערובה. למה לא להרוס את הקירות הפנימיים? אלף על זה, חבר'ה. אין לנו אין סוף כסף! 15 אלף זה גם נשמע יותר מדי.
אם כל כך חשוב... אבל אני יכול לעשות דין וחשבון ולהתמקח מולו, זה מה שהוא רצה. מידנייט, מידנייט, למה שלא תחפרי פה מתחת למבנה ונעשה עמודים תומכים ושם נאחסן את הקרקרה פשוט? ותעשי כבש, נוריד ונעלה את הקרקרה. מידה מסתכלת עליך. כהן של כוחות הטבע, לא אדריכל. כהן של הטבע, לא אדריכל. אם אני עושה משהו כזה, הבניין ייפול. אוקיי, מידנייט, יש לי שאלה אלייך. האם לסחור אדריכל עולה 15,000 מטבעות זהב? לא יודעת. התשובה היא כנראה שלא. אלא אם כן את עושה משהו מוזר וענק ובונה אז כמה טירות. כמה טירות, לא טירה. זה יעלה הרבה פחות. אז מזמינים אדריכל שיתכנן לנו, יגיד לנו איך לחפור, איפה לחפור, ויפקח בזמן העבודה, ויגיד לנו מה לעשות. וזה יוצא הרבה יותר זול. לא עושים לבד. כמו שאני רציתי את האחוזה, אני לא בניתי אותה סתם לבד. אני אמרתי לאנשים, אני רוצה ככה וככה, והם החליטו ואמרו לי, זה לא פועל, אנחנו עושים ככה. וזהו. שוב. טוב, אנחנו רוצים ללכת היום לשם, לעשות וול פאס, יאללה. אוקיי, אז זה מה שאברוס ומידנייט עושים. מישהו בא איתנו? שוב. מידנייט מגיע למרתף, מזיזה את הבלוק. מה? אני מבין את זה שהנקודה לגעת באדמה שהיא לא בנויה, אני שמוציאה את זה לא קבוע, נפלד בתוך האדמה. אוקיי. לא שומעים אותך אילם, אני ניסתה להגיד משהו. לא רלוונטי. היא מגיעה לאותו מקום, פותחת הפורטבול חול, עדיין... רגע, לפני שאנחנו נכנסים לזה, מה אבריל עושה ביום הזה? רק שנענוח, אין לי תוכניות. את יכולה לעשות מה שאנחנו אמרנו נקרא לו General Legwork, וזה יהיה להשקיע יום בשביל לעשות איזה שהם הכנות למקרה ותצטרכי זה מאוחר יותר. אז מה שאני חשבתי זה שזה יהיה לא משהו כללי אלא משהו מאיזושהי קטגוריה, למשל משהו שקשור לציוד, או משהו שקשור לתוכניות, או משהו שקשור לקסם, או כל מיני דברים כאלה. אם את חושבת שצריכה להיות מוכנה בהקשר הזה יותר. את יכולה להסתכל על הספלליסט של כל אחד מהדמויות, ולראות אם את צריכה לחשים מסוימים שבא לך, ויש לנו כל מיני אמצעים להטיל לחשים כאלה, ואולי יהיה לנו מספיק זמן להעביר אותם בחפצי קסם. מזכיר שמינאית, אני צריך את הטבעת שלך כדי להטיל שם פעמיים אינווינסביליטי. לא אינווינסביליטי, אינוויזביליטי. אינוויזביליטי. כי אני רוצה להטיל את הגסיאס, אני רוצה שאת תטיל עליי את הגסיאס, אני אטיל עצמי את הגסיאס פורמה, תטיל עליי את זה, ואני אהיה אשן בלתי נראה שחוקר את החדר. שזה איך שאף אחד לא ינשום אותך בטעות. אני אשתדל. כן, יש לנו כל מיני חפצים שיכולים להטמיע לחשים בפנים, אז תעברי על הלחשים אולי. מילה היא משאירה לך ספר לחשים כאילו. אוקיי, אז בזמן שאלה תחשוב על זה, מה אברוס ומינה את רוצים? איך הם עושים את זה? הם חוזרים לאותו חור שהם היו, ואז... כן, נטיל את... פס וול! כשמידנייט ניגשת ובא להתקרב לקיר שחפרתם אליו, היא שוב נכרכת וחוטפת. זה מידנייט? 36 נקרוטיק דאמג'. זה אלמנטל. לא, מידנייט מגיעה לנקודה איפה שהגיעו ופותחת את הפורטבול הול, היא לא ניגשת לשם כארת' אלמנטל. אוקיי. אני לא יכול לזרוק את אברוס החוצה כארת' אלמנטל. אני צריך לא לחזור לצורת מידנייט בשביל לשים את הפורטל. אוקיי. אוקיי. זהו, ומטיל את הפסוול. אני צריך, כאילו זה קסם חדש, אז אני לעשות אימפורט? כן.
חכה שנייה. יכולות שלרן כבר יש את זה פה. אני לא יודע אם יש לי אותו פה, אבל אני כנראה יכול לעשות את זה. איזה לחש, איזה דרגה זה? פסוול קיים פה. קיים פה פסוול כשאני לוחץ קונטרול רווח מחפש. איזה דרגה הוא? חמש. חמש? הרן הוא קיים פה בחיפוש. כן, אבל למה הוא... הנה, הוסיף לו למעלה. אז הוספתי לך אותו. מה השתבש פה עכשיו? מה? אני לא יכול לגעת בדמויות בכלל. תוודא שאתה במצב של בחירת דמויות בצד שמאל למעלה. כן. אוקיי. קופי. הפעם... לפני שאנחנו נכנסים, I will... צריך סומסום בשביל לפתוח את זה. אתה ניגש לקיר, ואתה... מוציא את הססמי סיד שלך או whatever ומשליך אותם על הקיר ובהבזק של, של חלקיקים כחולים שום דבר לא קורה. נייס. אוקיי. אוקיי, אז כן, הם חסמו את זה. Very nice. אני אשקיע 10 דקות ב-identify. על מה אתה מתחיל ל-identify? על הקיר. של האפקט קסום זה אמור לעבוד. גרגל לי intelligence check. שור. יש פורבידנס על כל האזור. אוקיי. ואתה יודע שזה מונע טלפורטציה, זה מונע פליין שיפטים, זה מונע כל קסם מעבר, זה מונע כניסה של יצורים כמו אלמנטלס. דיספל מג'יק יפרק את זה? כן. דיספל מג'יק על כל פינה של פורבידנס יפרק את כל הפורבידנס, אלא אם כן הם היו חכמים והטילו פורבידנס בקוביות של 5 על 5. זה מאוד יקר. זה יקר, כן. אלא אם כן, אחד מהם הוא קוסם רמה... כמה בפרק? לא, זה אלף... כן, להשתמש בוויש בשביל זה אתה אומר. תראי, אתה יכול להשתמש בוויש בלי סכנה בשביל האפקט של פורבידנס אחרי התארה של השני. אה, אבל זה לא קונסיום. זה לא קונסיום פורבידנס? לא. נכון. שחר, זה לא קונסיום פורבידנס. קונסיומד on the last casting, אתה עושה אותו פרמננט. כן, זה עושה קונסיום רק שהוא פרמננט, שחר. אוקיי, אז זה בעיה. אתה יכול להטיל את זה ממש כל יום עד שזה נהיה פרמננט. או אתה יכול כל בוקר לבוא ולהטיל את זה בסוף היום. כן, אבל אז אתה פותח חלק שבו הלחש לא פעיל. כן, אבל אתה צריך לדעת בדיוק מתי. כן. אני כזה רואה קוסם, פאק, מזבזתי אלף זהב. לא, מה עושים עכשיו? איפה אני מביא את זה? יש לי עכשיו חוב רציני. אברוס, מה דעתך על מטילה עליך מולטוסטון ואקסטרה סנס? אוקיי. השאלה, את רוצה שאני אעשה דיספל לפורבידן? קודם כל, תראה אם יש משהו מעניין. בלבל 5 הוא אמור לראות איזה מטל, ג'מס, טרז'רס. לא, זה בדרגה 4. למה 4? כן, אבל הטלתי גם את 5. לא, אמרנו שכל דרגה נותן לך משהו יותר חזק בלי הקודמים. זה או זה או זה או זה. כאילו, אתם אמרתם לכולם שזה... וואו, זה מעניין. אתם אמרתם לכולם שזה לאן שאתם הולכים וזה מה שאתם עושים? כן. אני מניח שכן. אז קיבלת את זה ב-level 4, כן. טוב, אז רגע,
מה, אתם עושים מה? לנסות להיכנס לכספת? אז אתה מטיל על אברוס... לבדוק, רק לבדוק. אתה מטיל על אברוס טרשר סנס ודוחף אותו לקיר? רק, אנחנו רק מסתכלים. זהו, מה שרגנר יציע לכם לפני זה, כאילו לפני שאתם יצאתם ועושים את השטויות זה א', אל תיכנסו לכספת וב', תנסו לא לעורר יותר מדי אנטגוניזם מודעות לזה שאתם נמצאים שם וחושדים שזה שם. אנחנו יודעים כרגע איפה החפצים, אנחנו לא רוצים שיעבירו אותם או שיחשדו בדברים. אתה לא מרגיש אוצר מעבר לקיר? נופ. זה לא פה. שור, אוקיי. מלטוסטון לפחות זה ריטואל. אני יכול לעשות טרנסמיוט רוק טו מאד. מסתכלת על הפרצוף של האימה של אברוס, מי אתה עושה את זה? את מנקה. אני לא. את מנקה, אני לא פאקינג מנקה את זה. אם המבנה הזה יקרוס כי אתם רוסים, אם אני מטיל את זה, כל המבנה פשוט קורס. איזה אתה מנקה, אם אני עושה את זה, זה קורס עליכם, אתם מתים. יש גם סטון שייפ בגדול שאפשר לנסות, אבל גם הוא כנראה לא יפעל. בכל מקרה, עוד עכשיו אנחנו יודעים ביום עצמו. עוד אנחנו יודעים שביום עצמו צריך לעשות דיספל עד שאנחנו בטוחים שביטלנו את הפורבידנס, ואז אפשר להשתגר לשם. אני אנסה באמת לעשות סטון שייפ לחור קטן, כאילו דרך האבן. שלח לי זה? משעשע, כזה לוקחת חתיכת חמר, עושה גליל כזה להסתכל דרכו, ואז נוגעת באבן. את מטילה את הלחש, ומעצבת את הצגיל, כאילו קיר ועושה בחור, ומנסה להשרות את זה על הקיר, וכלום לא קורה. אולי פשוט נחכה לנשף וזהו. הם שכרו מישהו שיכול להטיל להם פורבידנס, והם לא מכירים את מאדגו, והם לא שאלו אותו מי זה. צריך בלגן של קסמים בבית שלהם. אחרי בלגן של קסמים בבית שלהם. כן, אני לא, אני כאילו כן דואג מזה, אבל אני חושב שאנחנו עדיין יכולים, נוכל להיכנס, זה יהיה פשוט... סיפור בפני עצמו, אבל זה לא אמור להיות כזה נורא. אני ואת ניכנס מהגג ונתחיל לחקור, כאילו, זה לא... יש לנו את התוכנית שלנו ואיך לעבור וכל זה. הדבר שני זה להכניס אתכם פנימה, אוקיי? נגיד, אבריל וגרייסון... אבריל, גרייסון ושיר מגיעים ביחד. רגנר ושיר מגיעים ביחד, כן, בגלל שאמר גרייסון המוח שלי הלך לזה. מי יכולה להיכנס איתם בתור פט? סבבה. בתור סנאי סוכר על מישהו מהם עם פוטבול הול וכל מה שאתה רוצה, אני נכנסת בשער בלי שאף אחד ישים לב. סגור. למרות שכבר עדיף להטיל את שני הנחשים על אברוס לפני הכניסה. כן. שוב. ואז אני פשוט יכול לבוא, ואני פאקינג אשן על הכאילו... אשן בלתי נראה. אני, זה יציק למישהו אם אני אעבור, אבל... כאילו... עכשיו מה זה? מי ישן פה? כן, זה יהיה כאילו, זה יהיה לו מוזר. זה יהיה לו מוזר, אני לא... אלא אם כן זה יהיה שומר. אני לא בטוח כמה אנשים יזיקו דברים על... מה יקרה אם הוא ינשום אותך? רגע, אתם רוצים לנסות לפזר שמועה על רוחות בבית של הקלנסרים? ואז הם יחשבו שזה אתה? לא יומיים לפני הנשק.
תראה, אני אטיל עליך את הלחשים. נהיית בקשר טלפתי. אבל שם זה נשאר, כאילו, אני לא יכול לעקוב אחריך. בסדר. אני, המטרה שלי זה להגיע לשם, להיכנס, ואני עם הבחורה הזאת, בלתי נראה, שן בלתי נראה, שלא יכול לדבר, נכון? אז בסדר, מקסימום אני אחזור ואני אפסיק להיות זה, יש לי גם את הבלתי נראות מוכן. בסדר. אני אעשה פעולה ואני אהפוך לבלתי נראה לבד. אין בעיה. אני אמצא את עצמי. אני אמצא את עצמי פנימה. אברוס, אל תשכח להכין גם לך השיגור במידה ותצטרך לבטל את הפורבידנס ולהשתגר משם. אין לי לחשי סיגור בכלל. חוץ ממיסטי סטפ. לצערי, ואני עוד לא ברמה של... אז אל תשכח לבטל את הפורבידנס ולהודיע לי בדיוק לאיפה להשתגר ולקחת אותך משם. הוא יכול לנסות לעלות לקומה השנייה, לעשות לה מרפסת ולעשות מיסטי סטפ מחוץ לשטח. אני נשמעת כמו איזה עגלון קסום עכשיו, אוי ואבוי. אני מציע להפוך סטון טו מד מתחת לכל הבית, 40 פיט, אבל אתם לא רוצים שאני אפגע בבית, אז לא. לא, מידנייט, אם כבר תעשי חכם ותשימי רק מתחת לכספת ותנסי להקריס את הרצפה שלה ורק את זה. אני יכולה להפוך עכשיו מתחת לכספת? אבל בוא ננסה את זה אחרי הנשף. אוקיי, בסדר. אם משהו ישתמש בנשף, אני אקח את הכספת איתי, בסדר. נפלא. אנחנו רוצים לדלג ישירות לנשף? כן, אני אגיד בגדול שיר ב-30... שיר ב-30 הולכת ל... רגע, אז מה אבריל עשה בסוף? אמרתי על הרשימת לחשים שלכם, וכאילו לא מצאתי שם משהו שאני יכולה, כאילו שמעניין אותי, זהו. את יכולה לעשות לגוורק, את יכולה ללכת לעזור משהו, את יכולה ללכת לעזור למצוא לקוסמים מהשדופל, לעזור להם למצוא את אותו... שדופל שארט שיעזור לנו במבוך מאוד. את יכולה גם, אם את רוצה, להתחיל ללמוד אולי התמחות באיזשהו כלי או משהו שמעניין אותך שפה, להתחיל ללמוד שפה. רקמה, אני מציע לך רקמה. להתחיל ללמוד שפה, להתחיל ללמוד שפה. או כן, להתחיל ללמוד שפה, מומחיות מסוימת בכלים מסוימים. יש לך מייסון טול, כלי עבודה באבן, אתה יכול להתחיל ללמוד אותם, יש הרבה גמדים שישמחו ללמד גמדה אחרת, מייסון, מייסונרי. זה בדם שלהם, יש כאלה שאומרים. יאללה, מייסון טולס. looking for a mason to teach you masonry. הזמן שזה לוקח זה 10 שבועות פחות intelligence modifier. על פי החוקים בזנתם. מה intelligence modifier שלך? זה כאילו, זה לא, זה בנוי על עיקרון של 8 שעות למידה ביום. אם האינטליג'נט מודיפייר הוא שלילי, זה מוריד מהימים שצריך ללמוד? כן, זה מוסיף שבועות עם האינטליג'נט מודיפייר שלילי. כן. ובגדול שבועות זה 5 ימים בשבוע, 8 שעות עבודה, אם אני זוכר את זה נכון, אפשר להסתכל בזה הנתר אחרי זה. אם אני יודע למה אתה מתכוון, אז training, learn a language to pick up proficiency with a tool, 10 work weeks reduced by the character's intelligence modifier, intelligence penalty doesn't increase the time needed. Ah, doesn't? אז זה בלבדתי. The training costs 25 GP per work week. אוקיי. אני רק חייב לציין את הרכבת הרים שאת גורמת להורים שלך. היא רוצה להיות אותי, לא עובדת סלעים. רק זה, אצילה ברברית, הפתקנית, חוזרת לנשף. את רוצה ללמוד להתיך מתחות, לא יודע. עובדת אבנים. אתה בין יכולה לומר שכל אדם צריך תחביב ועיצוב באבן מתאים לך. קוסם לך. אני אפסה לעצמי דברים. האמת, רגנר גם מומחה במייסון טולס, אז אם תרצו, הוא יכול אחר כך לעזור כשהוא לא עובד על דברים אחרים. אני כל כך רואה את ה... בערב שההורים מתכוננים לשון. אני לא מבין אותה, אני מבין שהיא מחפשת את עצמה כרגע, אבל... Like she's all over the place. She's a queen, she's... זהו, אבל נראה לי מקום נהדר לסגור את זה כזה של...
לבריאות. לבריאות. רגע, מה אמרת של... מפורש כרפואה ללמוד עיצוב? זה נראה לי מקום נהדר לסיים את המפגש היום של ככה, באמת ההורים שלה יושבים במיטה, כל אחד ככה קורא ספר וכזה. היא רוצה לצולה, אבל היא ביקשה מאיתנו שנעזור לה להיכנס לנשף, אבל היא עכשיו מספר לנו משהו על זה עם כלי עבודה, וכזה שותקים בעצב או אי סבלנות או משהו כזה, ואז האמא שלה אומרת, לפחות יש לה חבר, ובזה אנחנו נסגור. Oh, don't stop of parents, oh. סיימנו את היום ה-29, נשאר לנו היום לפני הנשף והנשף עצמו. לא, אנחנו עברנו ליום הבוקר של הנשף, לא? רגע, בעיקרון, אוקיי, אז אנחנו מדלגים על ה-29 ועל ה-30, אנחנו עוברים לראשון, וזה אומר שלכל אחד יש יומיים של ג'נרל לגוורק, ולאבריל יש 3. אוקיי, אז אני כבר יודע מה אני אעשה ביומיים האלה. אז למען זה גם שאתם יותר חופשי להגיד לי מה אתם רוצים, לאיזה סוגי מקרים אתם רוצים להיות מוכנים אליהם, ונגלגל על זה משהו ונראה מה אתם עושים. אני רוצה להיות מוכן לכל סוגי המקרים, ערן. אוקיי, אז הדיסי שלך הוא 30, אתה מגלגל חיסרון. אוקיי. שיר תשתמש בלג דיי אחד, כי בזה לפני הנשף היא הולכת להציל, להתכונן איתו יחד עם ארווין ולצאת ביחד. בסדר, זה לא משהו שצריך לקחת אותה מזה שעה. סבבה, אז היא תתכונן לשני מצבים. אחד, מצב של חוסר הבנה עם גופי המשמר. אוקיי, זה מצב חוקי. כן, למצב חוקי. ולמצב של דרמה של הצילים. למצב חברתי או אתי. כן, כן. אלה שני המצבים שמתכננת אליהם. אוקיי, אז דרמה פשוט גלגל לי שני קריזמה צ'ק. לא, תן לי אינטליג'נס צ'ק וקריזמה צ'ק. נקי, כן? כן. זה האינטליג'נס. אוקיי. האם זה כישלון? לא. אוקיי, נפלא. וזה הקריזמה, אמרנו השני. האם זה כישלון? לא. אז יש לך נקודה לכל אחד מהם לנצל כשתרצה, תראה לנכון. אוקיי. מידנייט תכין תירוצים למה היא חתכה מההייס בשביל להיות בנשף? זה כבר בין השחקנים, אני לא מבקש מכניקה על זה. זה התוכנית של מידנייט, היא רוצה להיות בנשף. זה לא, זה לא מידנייט. I want to go to the festival. אוקיי. טוב, אז אנחנו אברוס, כאילו אני יודע מה אברוס הכין, אבל כאילו אם אתה רוצה זה לסגור. או, אם אתה יודע, אתה יודע. כאילו, לפחות יום אחד אברוס הכין בללמוד את כל דרכי המילוט. כאילו, ממש כזה, אם אני פה, אני אברח לפה, וכאילו ממש הוא למד טוב טוב את הארכיטקטורה של הרבה. כאילו הוא רוצה לבוא וכזה, אם אני פה, אני יודע איפה אני צריך להיות. אוקיי, מצוין. יש ארונית להצטטר בתוך... אתה רוצה להשקיע את שתי ימים בזה? למה כן, יאללה. אוקיי, גלגל אינטליג'נס פעמיים. יאללה, בוא נגלגל. אפילו את החזק שלך, אתה מגלגל יפה. כן, כשאתה נותן לכיוון התכונות החזקות שלך, אתה מקבל צעות יותר טובות, ככה זה עובד. אם אתה גלגל גבוה, זאת אומרת. אוקיי, אז יש לך אחד לשימוש במקרים כאלו. מידנייט תתכונן אם יזהו, מי? מה זאת אומרת? אם מישהו מזהה שהיא פמיליה של מדגות, אפילו אפסי, אחרי הכל במשך השבועים האחרונים אשר היה להם פתקי רומן בהתכתבות עם האסטרלה. אז אתה מצפה לאיזשהו סליפ-אפ. כן, שמישהו יצא אותה בתור רגע, מצד אחד, מצד שני, עם איזה אחד האורחים הוא איזה מייג' גבוה. אוקיי, אז בוא נגיד ש... אוקיי, אז בוא נגיד שזה לנושאים שקשורים בכסף, נושאים חברתיים. כן. אז תן לי קריזמה ואינטליג'נס. אינטליג'נס? כן. אביליטי צ'ק? כן. אוקיי. וקריזמה. אוקיי, אז יש לך אחד לכל אחד. היי!
אוקיי, אז אם שחר ואלעד עושים לחשוב על זה, אין בעיה. כן, אני אחזור אליך על זה שבוע הבא. אוקיי, אז אנחנו נעצור בינתיים, ותודה למי שצפה, אני כן ראיתי שלא היה מישהו שצפה בהתחלה עד הסוף, אבל ראיתי שהיו כאלה שקפצו בין לבין, אז נחמד, ו... היה כיף, נתראה בשבוע הבא. Stay good, have fun.